אני מקווה שכולם שומעים. טוב, אז אנחנו שוב נפגשים, ואני לקחתי על עצמי בזמן האחרון לסייר בירושלים העתיקה ולהציג תזות יותר רחבות באמצעות אתרים, באמצעות מקומות. זה לא הדרכה שהיא קשורה למקום ספציפי, גם פה ושם, אבל אני משתדל להציג תזות יותר רחבות. אני חייב לומר שהדברים האלה מלווים אותי מאז שהתחלתי ללמוד באוניברסיטה העברית. אני בעצם נולדתי באלג'יריה, עברנו לכאן, אשר בצרפת, כאן בדרום צרפת, אבא היה הרב הראשי של קהילת כאן, ובגיל 12 עליתי ארצה. סליחה? ב-70. והנה, אחרי 6 שנים בכפר הנוער ימין אורד, שם פגשתי את יצחק מאיר, איש החינוך הגדול, וזכיתי לכתוב עליו ספר. התגייסתי לצהל, הייתי פקח טיסה בחיל האוויר. אני מספר את זה כדי לספר לכם בעצם איזשהו מהלך שבו התגבשה תפיסת עולם ותפיסה היסטורית. בגיל 21 השתחררתי והגעתי לאוניברסיטה העברית, ושם פגשתי מורים דוגולים כמו פרופסור יעקב טלמון המנוח, פרופסור שמואל אטינגר המנוח. הם לימדו אותי היסטוריה כללית, היסטוריה יהודית, ופרופסור יושפט ארכבי לימד אותי יחסים בינלאומיים, של מלחמה ואסטרטגיה. הוא היה איש מודיעין דגול, אומנם היו כמה וכמה, ויום אחד הוא, אחרי ששמעתי שיעור שלו, פתאום הוא החליט לדבר על בר כוכבה, על מרד בר כוכבה, ואני משהו קצת התחיל לאותת משהו, וראיתי שבעצם המחקר האקדמי הוא בעצם לא נטול אג'נדות, ולאט לאט אני הייתי עדיין עולה חדש, והתחלתי להבין שיש פה איזשהו מאבק בדעות ובאמונות. והמזל הגדול שלי זה שהמורה החשוב ביותר שהיה לי בראשית חיי זה אבא שלי ואמא שלי. והמזל הגדול זה שישראל אלדד התמודד עם דבריו של יהושפט ארכבי, והמזל הגדול שלי שלמדתי אצל יצחק מאיר, ואצל יצחק מאיר למדתי על התפארת שיבת ציון, אצל ישראל אלדד למדתי על המורכבות של שיבת ציון, וזכיתי אחר כך ללמוד אצל הרב יהודה לאון אשכנזי, אודותיו בניתו, אודותיו כתבתי ספר, ביוגרפיה אינטלקטואלית, והוא לימד אותי כיצד ליישב את הקונפליקטים של שיבת ציון. ואחר כך לקחתי את כל הלימוד שלמדתי באוניברסיטה ובעולם התורני, בעולם הישיבה, ועשיתי לאט לאט עיבוד יותר ויותר שבעצם ניסה לחלץ את עצמי מן ההינדוס הזה שהינדסו אותי בכל מיני מקומות. זאת אומרת, אני בהחלט חושב שזכיתי להיות עם מורים דגולים, אבל על האדם לבנות את המהלך שלו עצמו ואת הנתיב האינטלקטואלי שלו עצמו כדי להיות עצמאי ולהבין את הדברים לאשורם, לפי הבנתו של האדם. זאת אומרת ואחד הדברים היום שיותר ויותר
מעסיקים אותי, זה באמת תזות גדולות שהן קשורות לזהות הישראלית. ועכשיו, היות ואני באתי מאלג'יריה והגעתי ארצה דרך צרפת ולא ידעתי שום דבר והייתי צעיר מאוד לימים, אני הרגשתי שעברתי טלטלה מבחינת הזהות העצמית שלי, והייתי צריך להבין מי אני. ופתאום הבנתי שאני גם הנכד של הרב יוסף גנסיה, שהוא כתב 137 ספרים, ואז הייתי צריך לשאול את עצמי הרבה מאוד שאלות, ודרכו ודרך יהדות אלג'יריה שאותה חקרתי מאוד, הגעתי לתובנות הרבה הרבה יותר כוללות. ואחת התובנות היותר כוללות, זה מה שהייתי רוצה היום לעשות איתכם, לברר איתכם, וזה בעצם שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה. אני שלחתי לכם ניירות, אבל את הטקסט הזה לא שלחתי לכם. פרסמתי אותו אתמול בערוץ 7, וזה דווקא מתקשר ללקחי פולארד, פרשת פולארד. ואני כותב שבחוללי השואה והתקומה, זה לא רק הנאציזם, ולהבדיל, לא רק הלאומיות האירופית. ובעצם אני כותב בסוגריים מלקחי פרשת פולארד. לקחי פרשת פולארד, פולנסקי, דרך אגב זה השם היהודי שלו, אך מחדדים תובנות היסטוריות שהתגבשו במחקריי ועתידות לראות אור בספרי שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה. הנאציזם היה קצה קרחון של תרבות שלמה, שביקשה לחולל את שואת העם היהודי מקדמת דנא, והלאומיות האירופית הייתה מקור השראה עבור ציוויליזציה שוחרת תקומה מקדמת דנא. זאת אומרת שאין זה נכון להסתכל על השואה ולתקומה כפי שלימדו אותנו בצורה די שיטתית ובצורה די, הייתי אומר, כפייתית, שהשואה החלה ב-1933. אין זה נכון. והיא בוודאי לא הראה אך ורק באירופה. אני בסיור הקודם, שדיברנו על שורשי השורשים התרבותיים של הרייך השלישי, כשדיברנו על השורשים התרבותיים של הרייך השלישי ומשתפי הפעולה עמו, אז באמת הלכתי מאוד מאוד רחוק בהיסטוריה והגעתי עד למאה ה-16, ובאמת הסיור הסתיים כי לא יכולנו להמשיך עד 12 בלילה, אז, ובאמת החלטנו להמשיך את הסיור היום. והיום אני רוצה קצת יותר לבאר כמה וכמה דברים שמאוד מאוד חסרים כשעוסקים בשואה ותקומה. וקשה מאוד, אני כותב, לא לחבר בין מספר מאורעות. ברק אובמה, נשיא ארצות הברית, חתם על הסכם גרעין עם איראן, המבקשת ומצהירה ללא לאות על השמדת ישראל. ארצות הברית נמנעה מלדווח לישראל על תוכניות ההשמדה הכימית והגרעינית של מדינות ערב, וגיבור ישראל יונתן פולארד, פולנסקי, מבצע יונתן 2, ככה אני קורא לזה, הפר את השתיקה המסמרת שיער. ארצות הברית נמנעה מלהפציץ את מסילות הברזל המובילות לאושוויץ, למרות שידעה בבירור על טיבו של מחנה אושוויץ בירקנאו, הימנעות מקפיאת דם. האם רצף מהוראות זה מקרי? רעיון של שואה לישראל חלילה לא פס מן העולם. תרבות שלמה מקדמת דנא ביקשה ועודדה מבקשת לחולל שואה בעם היהודי. אין זה נכון למקד את המאורעות של השואה בגרמניה הנאצית, שכן זו זכתה לשיתוף פעולה אקטיבי ופסיבי מצד מעצמות הציר ובנות הברית כאחד, ודאי מצד משתפות הפעולה המוצהרות והמדינות הגרורות, אולם לא פחות מצד העולם החופשי והמוסדות הבינלאומיים.
במניעת הגירה לארצות שונות, כולל לארצות הברית, בחסימת העלייה לארץ ישראל על ידי הבריטים, במניעת יציאה המונית של יהודים מגרמניה ובארצות מזרח אירופה, ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה, בהפצת תועדה שקרית ומוליכה שולל, לפיה יש להשקיע בניצחון צבאי מזהיר ככל האפשר על גרמניה, וכך להביא למזור לכל המתוקאים בארצות הכיבוש, קיומה של ועידת ברמודה לענייני פליטים חסרת התוחלת, בזמן שהפתרון הסופי היה ידוע לכל, הקמת ועד אמריקני תחת לחץ ציבורי כבד, שהושיט בשלה המלחמה סיוע מועט מדי ומאוחר מדי, האפיפיור פיוס ה-12, שקשר קשר של שתיקה ונמנע ממחאה ומהוקעה מפורשת של פשעי הנאצים, להם היה מודע, תוך שהוא מציל יהודים ומעניק מחסה במנזרים עם מחשבת שמד זדונית. הצלב האדום שלא נקף אצבע ושיתף פעולה עם ההודעה המפורסמת של מחנה טרייזנשטאט, אומה שלמה שהייתה במלכוד מלא בארצות ערב ומערב. רק פינלנד, דנמרק, בולגריה, איטליה, תיזכרנה כמי שלא נכנעו להיטלר, מחתרות המקי, רזיסטנס ו-27,000 חסידי אומות העולם שהיו איים בודדים באוקיינוס גדול של רשעה. זאת אומרת שמה שאני מבקש לומר עכשיו זה שאנחנו קצת נבאר וקצת נרחיב את היריעה בקשר למושגים שנקראים שואה ותקומה. אנחנו לא נסתפק בפרדיגמה המקובלת מאוד מאוד, שדי גדלנו עליהן ודי דאגו לחנך אותנו על פרקיהן. ועלינו, ויש לכך גם סיבות, אני גם מציין את הסיבות לפי הבנתי בספר ש... עוד זמן מה, אני מעריך עוד כמה שנים, יצא, יראה אור, אני בעיצומה של כתיבה, ויותר ויותר אני מברר את הסוגיה הזאת, ומדוע כתבו דווקא בנרטיב הספציפי הזה שאני מרמז עליו. אז בעצם אנחנו היום, עם ההקדמונת הזאת, אנחנו נלך למרתף השואה, ואחר כך אנחנו נלך לבית הקברות הקתולי, שבו קבורים גם אוסקר שינדלר, חסיד אומות העולם הגדול והחשוב, וגם חיילים מצבא אנדרס שנמצאים במקום הזה, להבדיל מבית העלמין, בית הקברות הפרוטסטנטי, ששם קבורים הרבה מאוד חוקרי ארץ ישראל, ושם בבית הקברות הקתולי קבורים קתולים כמובן, ואנחנו אחר כך, אחרי המרתף ואחרי בית הקברות, אנחנו נלך לעמק, לגיא בן הינום, ושם נסיים את הסיור, ללמדכם שיש לנו הרבה מה לדבר ומה לומר, כי הזמן, הטווח הוא קצר, אבל המילים הן רבות. אז אתם מוזמנים ללכת לכיוון... כן, גברי, שלום. אנחנו באמת, אני מודה לגברי שיצטרף אליי בהדרכה של המרתף, הוא בקיא מאוד במרתף השואה. אני אגיד כמה וכמה הערות שמלוות את הסיור במקום עצמו. אז בבקשה, בוא נצא לדרך. אז לשם? אוקיי, בבקשה. מה? מה שנקרא, כן, צריך לחבר. טוב, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים איזה הפסקה קלה של הדרכה, כאילו הפסקה קלה מיוסף, ואז חוזר אליו בעוד 20 דקות בערך. אני קצת אספר על המרתף ומה שקורה בו, אבל אני רוצה להתחיל מסיפור משפחתי קצר, פשוט.
יש למשפחה שלי שלושה סיפורים על תפוחי אדמה והשואה, אז אני אספר שניים לפני ואחד בסוף ההדרכה שלי עכשיו במרתף. אז הסיפור הראשון על תפוחי אדמה הוא שמשפחה שלי, אני אספר קצת רקע, המשפחה שלי הם חסידים, או סטיודנט שלמזלם הרוסים גירשו אותם במלחמת העולם הראשונה מפולין. למזלם, כי מי שנשאר במשפחה בפולין בין המלחמות לא יצא משם. מי שגורש לאוסטריה במלחמת העולם הראשונה, כמעט כולם נשארו בחיים. פשוט כי הם הכירו את הנאצים קודם והם ידעו... הם ידעו שהם צריכים לברוח הרבה לפני הפולנים, היה להם קצת יותר ניסיון. אז המשפחה שלי מגורשת, סבא וסבתא שלי ככה, כשיש מלחמת עולם מגרשים אותה מהבית, אז אנחנו לא רוצים שתהיה עוד מלחמה כזאת. מוצאים את עצמם בווינה, חיים שם 20 שנה, רוב המשפחה עוזבת לארצות הברית מסיבות כלכליות, במהלך שנות ה-30, מה שמעולה כי לדוד של אמא שלי שקראו לו סאם, הוא היה מאוד מאוד עשיר, אנקל סאם, שדאג לכל המשפחה, הוא אסף מספיק כסף בין המלחמות, כדי לשלם על הקדימי כניסה של כולם לאמריקה. אז ככה המשפחה שלי מוצאת את עצמה בליל הבדולח, סבא בורח בבית בליל הבדולח, כי לא כדאי להישאר שם יותר בווינה, הוא בורח לשוויץ, נשאר שם 3 שנים, מנסים לארגן את המשפחה, שני אחים הגדולים של אמא שלי היו בישיבות בצ'כיה, גירשו אותם מצ'כיה כי הם היו אזרחים גרמנים אחרי האנשלוס, והצ'כים שונאים גרמנים, גם אם יהודים וגם אם לא, זה לא משנה, אתם אזרחים גרמנים? ראוס, חוצה מכאן. כן, ככה זה תפוחות המלחמה, הם בורחים גם לאמריקה לבד, ונשארת סבתא שלי עם שתי דודות שלי, אמא שלי נולדה באמריקה, אחר כך, בסוף כל הסאגה הזאת, והן נשארות בווינה. סבתא שלי והדודות שלי עוזבות את ווינה ברכבת הלפני האחרונה שיוצאת מווינה באישור, אוקיי? ליהודים, אזרחי גרמניה, היה מזל גדול מאוד, שהם... תודה רבה. כן, אין פה ביטוח. ואני יודעת, כן. מזל גדול, באוקטובר 41 יש להם אישור לצאת עם פספורט גרמני כאזרחי הרייך, גם סבא שלי יצא ככה משוויץ, לאמריקה, היה להם ויזה להגיע לאמריקה. באופן חוקי ומסודר, הכל בסדר, עם אזרחי הרייך באופן מאוד תרבותי, יוצאים ברכבת מווינה לברלין, לצרפת, הכל בסדר גמור. יתרונות של להיות יהודי גרמני במלחמת העולם השנייה. זה נורא מצחיק, אבל היה להם קצת יתרון בנושא הזה. אז שני סיפורים על תפוחי אדמה. אחד, באיזשהו שלב, אחרי פרוץ המלחמה, כבר לא מאפשרים ליהודים לקנות יותר בחנויות. משפחה שלי, משפחה בלונדינית, לא רואים עליי, זה הצד המרוקאי. אבל המשפחה השלזית שלי קצת בלונדינית, וסבתא שלי הולכת לקנות בחנות, ולא שמה לב עדיין לאיסור, שאסור לקנות בחנויות של גויים, והיא קונה שק תפוחי אדמה. ואז נכנסת מישהי אחרת שקצת נראית אפס יותר שוורצה, יותר יהודיה, באה לקנות, ומוכרת אומרת לה, סליחה, אני לא מוכרת ליהודים, וזאת הייתה שכנה של סבתא שלי, הקונה השנייה, ואומרת, אבל מכרת לה, סבתא שלי אומרת, טוב, את רוצה שאני אחזיר את לא חשוב. וכשהם יוצאים מווינה, אז הם קיבלו אישורים, סבתא שלי קיבלה אישורים לאחיות של אמא שלי לצאת מווינה, אבל לאמא שלה, מאוד מאוד מבוגרת, כבר לא היה אישור כניסה לארצות הברית. האמריקאים אמרו, טוב, בכל זאת, אנחנו לא רוצים את הסכינים שלכם. והיא הייתה צריכה להישאר בווינה. והיא עשתה דיל עם איזשהו חבר שלהם, קח את הדירה שלנו, בדמי מפתח שלנו פה בווינה, ותדאג לסבתא. והחבר הזה אמר שלהורים, חבר, לא יודע מה קרה לו אחר כך, הוא אמר, אין בעיה, נדאג לה, יש לי אפילו שק של תפוחי אדמה. ודודה שלי אומרת, הייתה ילדה קטנה בת 7, אומרת, מה הקשר לשק תפוחי? הוא רוצה לדאוג לסבתא, מה זה קשור שיש לו שק תפוחי אדמה? למה זה משנה לנו שיש לו שק תפוחי אדמה בבית? Who cares? כן, זאת אומרת, יש לי אוכל לתת לאנשים, כי יהודים בווינה באותה תקופה כבר אוכל נהיה מצומצם. שבועיים אחר כך סבתא שלי מצאה את עצמה בבית אבות יהודי, חודש אחר כך היא מצאה את עצמה בבית טרזנשטאט, ושנה אחר כך כבר לא. זה שני סיפורים ראשונים על תפוחי אדמה. סיפור שלישי אני אספר בסוף. קצת על המרתף. המרתף מוקם כאן, ממש כשהדי הקרבות עוד נשמעים. אנחנו נמצאים קרוב מאוד לעיר העתיקה. אני תמיד אומר שהמקום האמיתי של המרתף זה בחצר בית כנסת החורבה, רק היא לא הייתה בידינו בינואר 49, אז זה כאן. מי שעומד מאחורי הקמת המרתף הזה זה בעצם שני גורמים. יוצאי הקהילות שבאים מאירופה ומחפשים מקום לומר בו קדיש, ומנכ"ל משרד הדתות, שבונה כאן את התחליף לרובע היהודי. עכשיו אני יודע שהוא בונה כאן תחליף לרוב היהודי גם בגלל מה שהוא כותב פה, שמואל זלמן כהנא, שמו לו אותו פשוט שנזכור את השם שלו, אז אחרת לא הייתי זוכר. שמואל זלמן כהנא, שאבא שלו היה הרב האחרון של הרובע היהודי, והוא בעצמו גם פועל ברובע היהודי לפני מלחמת העצמאות. מעמד הקהל הראשון שנעשה בצורה מאורגנת ברובע היהודי בשנה שאחרי השמיטה, זאת יוזמה של שמואל זלמן כהנא, עוד בהיותו פעיל מזרחי לפני הקמת המדינה. זאת אומרת, הקשר של הרובע היהודי קודם למלחמת העצמאות, וכאן הוא מכין תחליף לרוב היהודי
קבר דוד, בבניין לידינו היה חדר עם כל מיני אוצרות שמגיעים מכל מיני מקומות קדושים מעבר לקו הירוק, כל מיני חפצים מקבר רחל ומקומות כאלה. ככל שאני יודע, החפצים האלה נעלמו בערבות השנים, אני מושג מה קרה להם, אז אני לא משמקי בזה. עוזר להקים כאן את מרתף השואה בינואר 49. מה יש לנו כאן? יש לנו בעיקר מצבות, נקרא לפנימה, תראו מצבות של קהילות שונות. זה יכול להיות קהילה שמנציחה את כל המתים שלה, זה יכול להיות קהילה שמנציחה את אלה שנהרגו בשואה ובפרעות פליטיורה ב-1920 ובמלחמת העולם הראשונה גם, אם רוצים. אין פה מדיניות. אוקיי? אין פה גם גודל אחיד. יכול להיות קהילה שאומרת, אני במצבה הזאת מנציח את האקציה הזאת, ובמצבה אחרת אני אנציח משהו אחר. יכולה להיות קהילת וינה, שאני תומעים את הקבע עליה, של מצבה שמנציחה את אותם יהודים מוינה שיצאו בתחילת המלחמה, הגיעו ליוגוסלביה, נתקעו שם, ושם הנאצים הורגים את כולם. יש להם מצבה משל עצמם. לקהילת יוצאי וינה שמצאו את עצמם ביוגוסלביה במשך שנתיים בתחילת המלחמה. כל אחד איך שהוא רוצה. אחד זה של קלדובר שבץ? כן, קלדובר שבץ, שמתוכם 200 איש שרדו, הנערים שמצאו את הנערים שגם קיבלו סרטיפיקטים וגם הספיקו לצאת. 50 נערים קיבלו סרטיפיקטים ולא הספיקו לצאת. אוקיי. אני מתאבד לספר את הסיפור הזה, כי בזמן שקורה הטבח בקלדובר שבץ, באותו זמן, סבתא שלי והדודות שלי יוצאות מגרמניה, מאוסטריה, עם פספורט, עם אישור, עם הכל בסדר, לכאורה הכל בסדר. ותפוחות הגורל. מזכן קלדובר שבץ, 200 נערים וספרשייה של כ-1400 יהודים שיוצאים מוינה עוד לפני מלחמת העולם השנייה. הבריטים מונעים מהם להפליג לאורך הדנובה, עוצרים אותם בכל דרך, הם נתקעים ביוגוסלביה, קופאים עם האוניות שלהם בנהר, דבר ראשון, פורצת מלחמה, אין לאן לצאת. 250 נערים מקבלים סרטיפיקטים לצאת מיוגוסלביה לפני הפלישה הנאצית. 50 נערים לא מספיקים לעלות על הטרנספורט בזמן ונתקעים שם, וכשהנאצים מגיעים, והגיעו נאצי כזה, הנאצים מגיעים לקלדובר שבץ, אומרים, יש פה קהילה ביוגוסלביה, אנשים שגרים פה, יש פה את היהודים שלא גרים פה, בוא ניפטר מהם קודם, אתם מפריעים לנו, יאללה, הם חייבים ניפטרים קודם. אין היגיון בנאציזם, כן? זה לא, מי שחושב שיש היגיון, אין באמת היגיון. מפריע להם בעין, עושים דברים בצורה מאוד מסוימת. זה פרשה של קלדובר שבץ, תראו את המצבה שלה כשניכנס, יש שם אפר של יהודי אוסטריה, קבור, ויהודי מחנות, ולידו שער קטן שמוביל לחדר הבא, ומעליו תראו את השלט של קלדובר שבץ. יש כאן מצבות של יהודים שלא נהרגו בשואה כפי שיד ושם יגדיר אותה. אוקיי? מי שקרא במקור ראשון על יהודי לוב בשבת האחרונה? אז בסוף המלחמה, הרבה אחרי שהבריטים כבר שחררו את לוב, הערבים בלוב עשו טבח ב-1945. היסטוריונים לא יגדירו את זה כחלק מהשואה. פה זה נמצא. לא כי פה חושבים שאפשר להגדיר את זה כשואה, אלא כי פה זה לא משנה. מישהו בא, רצה לשים מצבה ליהודי לוב ב-1945, הוא שם מצבה. לא שואלים שאלות. אוקיי? כנ"ל יהודי עדן 1948. מישהו בא, רצה לשים מצבה, הוא שם מצבה. אף אחד לא שואל שאלות, אין פה ועדה מסדרת. בשבועות הקרוב יהיה 80 שנה לפרוד, אם אתה רוצה לארגן שתהיה פה מצבה לפרוד, אני אשמח. כן. על הרבלה או שיש פה זמן לנהל שמחליט לשים מצבה? קשה לדעת, כי לאורך שנות ה-70 וה-80 המקום ננטש, ואין לי גישה לכל הרכנים מסודרים של קבלת ההחלטות. באופן כללי, משרד הדתות פורס פה את החסות, וכשאני אומר משרד הדתות, אני מתכוון לשמואל זאבין כהנה, שגם קיבל את השינוי השריף של הר ציון, שהפך את משרד הדתות למשרד הפרטי שלו. אוקיי? היום היו פותחים על זה ועדת חקירה, 2, 3, 4 ועדת חקירה וכתב אישום, תיק לא יודע מה. במידה מסוימת התקדמנו, כן? זה שמנכ״ל היום לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה התקדמות, אני לא אומר זה בזה. מצד שני, יש בזה עניין. יש פה יד מכוונת, יש פה טקסים, 9 באב, 10 בטבת, יום השואה, קריאת קינות ב9 באב, מגילת איכה, יש פה אירועים ממלכתיים עם הרבנות הראשית, יש פה איזושהי יד מכוונת, אבל זאת לא יד מכוונת הכי מאורגנת בעולם. יד מכוונת של יהודים מוורשה. בכל זאת, משם מגיעים. עד כמה זה מאורגן, אני עוד לא הספקתי לשים את ידיי על פרוטוקולים מאותה תקופה. אני מניח שיש אותם איפשהו, אבל אני עוד לא יודע. משהו שאני באמת מנסה להבין. אולי הוא לא כתב פרוטוקולים. לא, היו פרוטוקולים. יש גם את הארכיון שלו במכללת אפרתה, ויש לי פה את ה... מי שרוצה באמת להעמיק בזה, אני עוד לא הספקתי לעבור על כל הספר של זוהר מאור. במקרה הוצאתי את זה מהמדף לפני שבאתי לכאן, ממדף השואה שלי. גבילים שרפים ואותיות פורחות באוויר, כתבים של שמואל זאבין על השואה, שזה גם סיכום על מרתף השואה וגם העיסוק שלו בכלל בשואה ואגדות השואה, שהוא כתב כמה אגדות שואה. מומלץ מאוד. הספר הזה יצא בעזרתו של דוקטור זוהר מאור ונחמה כהן, שהיא הבת של שמואל זאבין כהנה, גרה בקטמון.
אז זה ספר שמאוד מולץ לקרוא, וגם כאן יש פה קצת מידע. יש פרוטוקולים, הרחון הפרטי שלו נמצא במכללת הפרטה. אז ניתן לעיין בו ככל שידוע לי. זה לגבי המרתף, פחות או מה שרואים פה. יש פה קרעים של ספרי תורה, חפצים שהובאו מהשואה על ידי ניצולים. כאן ניכנס נגיד אם רוצים שאלת הסבון. יש כאן סבון שהובא מהשואה, שככל שאני יודע יש עוד לפחות 7 אתרים בארץ שנקבר בהם סבון מהשואה. האם היה סבון מיהודים בשואה? אין לי מושג, אני לא נכנס לזה, לא רוצה להיכנס לזה. האם יהודים חשבו ככה? כן. האם מי שמגיע לכאן עשה פה בדיקה היסטורית? לא. אבל למה אני בכל זאת הרבה פעמים אוהב להדריך על הדבר הזה? כי לא חשוב לי, פה, כשאני מדריך כאן, בניגוד ליד ושם, לא חשוב לי לספר מה היה בשואה. חשוב לי לספר איך נראתה השואה בשנות ה-50. וכשמדברים על השואה בשנות ה-50, סבון נמצא שם. לפני כן, לא אחרי כן, זה בסדר, אבל זה חלק מחוויית ניצולי השואה שבאים לכאן. תחשבו, ינואר 49 עוד לא, נכון, לא חתמו את כל ההסכמים בינואר 49. עוד לא סיימו את הרודוס שם. זאת אומרת, הרודוס עוד לא הסתיימה, רשמית אנחנו עדיין במלחמה. עם עיראק עד היום אנחנו במלחמה, כן? התירוץ של בגין. עם עיראק עד היום אנחנו במלחמה, עוד לא נגמרה המלחמה באופן פורמלי, ומקימים פה כבר את מרתף השואה. אז קוראים פה דברים, ואנחנו מדברים על החוויות של האנשים, ואיך הם חוו את השואה. איך הם חוו את השואה זה כולל סבון. ולכן זה חשוב, ולכן זה יישאר פה. אפילו שכל פעם שמזכירים את זה ביד ושם, אומרים, מרתף השואה זה עם הסבון שלהם. באמת, אני לא יודע למה, אבל זה מעצבן אותם מאוד. אז זה לגבי המרתף. אז מה שנעשה ככה נראה לי, נעשה סיבוב, אנשים יסובבו, תעשו סיבוב, תסתכלו על הדברים, נצא החוצה, בדרך כלל ישר שאפשר לצאת לחצר, הוא נעול, שיכולו לפתוח אותו, אז תעשו סיבוב 5-10 דקות, 5 דקות. 5 דקות, תעשו סיבוב, תסתכלו על הדברים, יש שאלות, תשאלו אותי למה שאתם רואים, אני מחכה פה ועונה על השאלות. ומחר אני פה בבוקר גם. יפה מאוד. מה? בבקשה. גברי, אתה גר פה? אני גר באפרת. מה? ולמה? מה? מה זה? שומעים כולם לא, שאלות. גברי, איך קראת על המקום הזה? מרתף השואה? לא, שהנערים... העיר הזאת... קלדובו שבץ. קלדובו שבץ? קלדובו שבץ, זה שתי עירות אחת ליד השנייה. מה שאלת? אני ראיתי. המקום נמצא בשנות ה-70 וה-80. שמואל שייבן כהנה מסיים את הכהונה שלו כמנכ"ל משרד הדתות ב-1966. 68, סליחה. 68, למרות שכבר בסוף הוא לא היה אפקטיבי. בואו נאבד את האנטיביות שלו. חמש, 30 שנה ישיבה ממש פה.
אני יודע שחסר תיעוד, אז אני לא יכול לדעת. אני יכול להגיד הכל על המקום הזה. אני יכול להגיד שחייזרים היו פה. I don't know. זה ברור, לא? כן, כן, יש פה המון בעיות. גם החפצים, אתה יודע, תפילין מהשואה, שופר מהשואה. איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת? אין לי תיעוד זהובה בתאריך כך וכך, על ידי כך וכך. אתה מצא בגניזה וסם. אני לא יכול לדעת. מה זה מגילת השמדה? מגילת... אני אסביר, זה מתון מסגרת השמדה, שלא אמרתי מגילת השמדה, אני אגיד. קראנו את זה היום בעיתון, גילינו את זה. הזיה, הזיה. מה שלומך? מולה. יהודה זליגר. כן, כן. איך קראו לי מה שלך לפני? קלמן. אני מיד אסביר למה אני מחזיק עדיין את תפוחי האדמה האלה. מי שבפנים ושומע אותי אז נהדר. אז קודם כל שאלה אחת שכבר שאלו אותי, מה זה מגילת השמדה? שכחתי להסביר. קהילות מנציחות תאריך. שבו הושמדה קהילה, או בלי תאריך, או כמה תאריכים של אקציות, או אמרתי, יש כאלה שמנציחים כמה פרעות שקרו להם גם לפני השואה, יש כל מיני בחירות. ואז אנחנו רוצים גם להנציח את השמות. אחת המטרות של המקום הזה היא לקרוא תהילים, לכן השולחן עץ שראיתם שם הוא שולחן, הוא שולחן כבר מאז, ככל שאני יודע פה ממש מההתחלה של המרתף, שולחן די ישן שיושבים עליו וקוראים תהילים, ואומרים קדיש, וזו המטרה של המקום. כשאנחנו רוצים להגיד קדיש, לפעמים זה בתאריך שבו אנחנו יודעים, היו קהילות שהיו, היה להם יום שואה פרטי של הקהילה. אם הם ידעו את תאריך האקציה, או תאריך, אם זה איינסנט גרופן, יש תאריכים שאנחנו יודעים.
מתי היהודים נהרגו. כן, יש שם שלטים כאלה, תאריך, כן, כן. יש תאריך, יש מקומים שאנחנו יודעים את התאריך, ומה שאנחנו לא זוכרים, אז הנאצים ימח שמם דאגו לתעד. יש קהילים בשבועת האקציה. ואז עושים את התאריכים, היה פה ימי שואה פרטיים, כל קהילה הייתה עושה את היום שואה הפרטי שלה אם היא ידעה מתי, או שהיא הייתה בוחרת. והיו קוראים תהילים ואומרים קדיש, אז אנחנו עושים את השמות שלהם, אנחנו כותבים את השמות שאנחנו יודעים בתוך מגילת השמדה, מגלגלים את זה ושמים את זה בגומחה שמחוברת למצבה. יש קהילות שיש להם, יש קהילות שאין להם. בתוך כל התוהו ובוהו שהתחולל פה אחרי ששזח עוזב את משרד הדתות ואחרי שהר ציון הופך להיות לא רלוונטי אחרי 67, אז המקום הזה לא נשמר כמו שצריך, וחלק מהמגילות האלה או רובן לא נשמר למעשה. אוקיי? מאוד יכול להיות שאנשים לקחו הביתה או שחברה מהקהילות לקחו הביתה, אני לא יודע. אנחנו באמת לא יודעים הרבה דברים על מה שקורה פה. גם חפצים שאתם רואים, מישהו שראה נגיד סידור שהיה פה. ראית את זה סידור בכתב יד? כן. מישהו ראה סידור בכתב יד שמופיע שם בפינה בצד הימני יותר? האם הסידור הזה באמת נכתב בתוך מחנה? אני לא יכול לדעת, זה גם לא כל כך משנה. אני לא יכול לדעת כי אין לי תיעוד שאומר, כמו ביד ושם, כל חפץ שיש לכם ביד ושם, יהיה כתוב מי הביא אותו, מי הסבתא של מי שהביא אותו, באיזה תאריך זה קרה, מי קלט את הדבר הזה, ויש גם צילום וידאו של שיחה ביניהם, לצורך העניין. וזה משהו מאוד מאוד מסודר, אין לי את זה פה. מה שכן יש לי זה חוויות שאני רואה, נגיד, הסידור הזה הוא מאוד מאוד מיוחד, בגלל שכל מילות אהבה, ואהבת אותנו למשל, בברכות של קריאת שמע, מחוק, בקו, לא סתם מחוק, זאת אומרת, כותבים ומוחקים. זה גם מספר לי על חוויה של האנשים שמאמינים בהשם וכועסים עליו. מי שכועס על השם אחרי השואה הוא מאמין הכי גדול שיש, כי הוא מאמין שהוא יכול לכעוס עליו. אין, זה אמונה, להגיד, הוא כל כך קיים, אני כל כך כועס עליו, אני לא יכול להגיד ואהבת בברכות. עוד מישהו שרוצה לשאול על משהו שהוא ראה? מרתף? מרתף, אבל אתם עוד דבר, גם הרבה קהילות גם בנו בכל מיני בתי עלמין מצבות, ואז שם נהיה תחליף לפה. גם, נכון, בנחלת יצחק ובמקומות אחרים. לא, בכל מקומות, יש בהרבה בתי עלמין. כן, כן. לזכר ההורים, לזכר. כן, כן. בקריאת שאול. בבתי הכנסת שלהם, יש בתי כנסת לזכר השואה, שגם בהם מונצחות קהילות. בתי כנסת שנבנו, משהו בתי כנסת בארץ שנבנו בדומה לבתי כנסת מהשואה, ויש מגוון של הנצחה, באמת זה המקום הראשון פה, אבל הוא עדיין, אני חושב שאם יש מוזיאונים שמנציחים את מה שהיה בשואה, פה זה לא מוזיאון, פה זה הדבר עצמו. הוא לא מנציח משהו שקרה. הוא משהו שקרה בעקבות השואה, וזה הופך את המקום הזה למאוד מאוד ייחודי בעיניי. מה השעות שזה פתוח פה? זו שאלה כואבת, כשהמצלמה תהיה מכובדת אני אדבר איתך על זה. אני מחזיק עדיין את הדבר הזה של תפוחי אדמה, דיברתי על עסק תפוחי אדמה של המשפחה שלי בשואה. אמרתי שהאחים הגדולים של אמא שלי, הם ברחו עוד בתחילת השואה, עליהם את המזל להיות מגורשים מאירופה, בדרך לא דרך מגיעים לאמריקה, ושם סבא שלי פוגש את הבן הבכור שלו, וסבא שלי אז בן 45, באמצע המלחמה, סבא שלי מקבל צו גיוס. הוא התאזרח, הוא לא התאזרח, הוא נהיה תושב ארצות הברית, מקבל צו גיוס, אז הדוד שלי, האח הבכור, מלווה אותו ללשכת גיוס, ואז בלשכת גיוס מגיעים, אומרים לסבא שלי, טוב, אנחנו נכניס אותו, אתה יכול ללכת. סבא שלי אומר, לא, הוא מלווה אותי, אני קיבלתי צו גיוס. הוא אומר לו, אתה יכול ללכת, הוא יבוא לפה מחר. בסדר, מחר יחכה לפה צו גיוס חדש, אתה יכול כבר ללכת הביתה, זה בסדר. סבא שלי עבד כל המלחמה בתעשיית יהלומים, הוא היה חותך יהלומים שבעזרתם יוצרים נשק, משהו כזה. ודוד שלי מתגייס לצבא, יליד וינה דוד שלי, דובר גרמנית כמו גרמני טוב, גם נראה קצת כמו גרמני, מגויס למקום שנקרא קמפ ריצ'י, שזה מקום שמסמיך סוכני מודיעין מיוחדים, שאו מונצחים לבד ברחבי גרמניה, או שמלווים את חטיבות החי"ר ומאפשרים בעצם למפקד החטיבה לקלוט מודיעין ברמה איכותית, כי הם יכולים לחקור שבויים, לעשות counter intelligent, מודיעין רגדי וכל מיני כאלה. חברים של מי שהיה עם הקולגות של דוד שלי אחר כך הצטרפו לאיזשהו ארגון קיקיוני בארצות הברית שנקרא CIA, עזרו להקים אותו. דוד שלי החליט שמלחמה אחת זה מספיק לו, הוא לא צריך את זה יותר. בכל מקרה מלחמה הוא מלווה, הוא איש מודיעין, יושב יום אחד כל מקום חדש שהם מגיעים אליו, הוא היה דבר ראשון שואל אם יש שומן חזיר במטבח. למה הוא שואל אם יש שומן חזיר? כי לדעת אם התפוחי אדמה טרפה או לא. אם אין שומן חזיר, אז הוא יכול לאכול תפוחי אדמה. וזה מה שהוא אוכל, הוא אוכל תפוחי אדמה כל יום. יום אחד מגיע לו הקצין שלו ואומר לו, ווילי, אתה חייב להפסיק. אתה חייל, יש לך תפקיד מאוד חשוב בחטיבה, אתה לא יכול לא לאכול בשר, אתה תהיה חלש, אנחנו נאבד אותך, זה לא עובד. וליד דוד שלי יושב בחור איטלקי, קתולי, זה היה ביום שישי,
מי שמכיר קצת קתולים ביום שישי, אסור להם לאכול בשר, והוא אוכל בשר. והקצין אומר לדוד שלי, תורא, הוא חבר שלך, איטלקי קתולי, יום שישי היום קיבל אישור מהקומר שלו לאכול בשר בימי שישי, כי הוא חייל. והוא כמובן החבר של דוד שלי כזה, אל תערבו אותי בתמיכה שלכם, אני לא קשור. והוא אומר כזה, תשמע, אני פשוט קיבלתי אישור מהקומר שלי. אז הקצין אומר לווילי, אתה רואה? לך לקומר שלך, תבקש אישור. ווילי אומר, לרב שלי, אז תלך לרב שלך ותבקש אישור. והוא כמובן סיפר לאמא שלי שממש לא התכוון, הוא בוגר ישיבה, הוא לא צריך אישור מרבנים כדי לדעת לא יכול לטרף. שבועיים אחר כך, הקצין בא לדוד ווילי, אומר לו, ווילי, דיברת עם הרב שלך? בטח שדיברתי איתו. נו, ומה הרב שלך אמר לך? ודוד שלי מחזיק את תפוחי האדמה שלו ואומר לו, הרב שלי אמר לי שהאחים שלי במחנות אצל הגרמנים היו שמחים לאכול תפוחי אדמה. הקטין הסתכל עליו והלך. אז המשפחה שלי קצת תפוחי אדמה, אז באמת 3 שנים ככה הוא חי, דרך נורמנדי וכיבוש גרמניה, והוא סיים את המלחמה שלו בתור איש כיבוש וחוקר שבויים. את המלחמה עצמה הוא סיים בצ'כיה, ממש קרוב לאיפה שהוא התחיל אותה בתור פליט שלא יודע מה לעשות עם עצמו, וכמה חודשים אחר כך הוא מוצא את עצמו בנירנברג, עוזר לחקור שם את המשפטים, וזהו, אחרי המלחמה הוא בנה את עצמו מחדש בארצות הברית, לקח לו זמן, נפטר לפני מספר שנים. שכחתי להביא את התמונה האחרונה שלו, והתמונה האחרונה שלו היא בבית חולים, מבקש מהבן שלו להניח לו תפילין, וליד התפילין יש לו את הכובע של וטרן מלחמת העולם השנייה. התפילין ומלחמת העולם השנייה זה הדברים שלו. זהו. תודה רבה. אז קודם כל, תודה רבה לגברי, שהוא חוקר את המקום, הוא עובד במקום, הוא בהחלט, אני מאוד מודה לו שהצטרף אלינו. מה שחשוב לי לציין, זה שהמקום הזה זה לא במקרה שהוא נבחר, זה המיקום על הר ציון נבחר בהשראת הפסוק של עובדיה, ובהר ציון תהיה פלטה. והיה קודש, וזה בעצם אחד הדברים היותר חשובים. יש אלת שם בכניסה. הרב הרצוג אמר את זה שהחברה התושבית חלה בי אל אלמל, והברצוג תארץ, הוא אומר להם, ברצוג תהיה פליטה, תתארו בארץ עד אז. בדיוק, ויש לציין שהר ציון היה בעצם מובלעת ישראלית שצופה על העיר העתיקה שהיא בשבי ירדני, כלומר למעשה העיר הייתה כבושה על ידי ירדן, ולכן זאת הייתה המובלעת שממנה אפשר היה לצפות. באמת, כפי שסיירתי בפעם שעברה, היו יהודים שעולים, היו באים לבקר את הנשיא המנוח יצחק בן צבי, שהיה לו חדר הנשיא למעלה מעל קבר דוד, והיו משם צופים על הר הבית כדי באמת לבטא את הגעגועים ואת הכיסופים. זה נורא ככה, לא מעט הלגיון הגרמני ישב, הלגיון הירדן ישב מולם וירה עליהם, לא מעט נהרגו פה. כן, בהחלט. דבר נוסף שהייתי רוצה לציין, זה שבאמת האוריינטציה של המרתף השואה היא אוריינטציה יותר קהילתית, ופחות אינדיבידואלית, כמו שביד ושם, ויותר מכך, מרתף השואה היא אוריינטציה יותר של יהדות, של בעצם שואה וגבורה, שלאו דווקא במישור הצבאי והגבורה הקשורה במרד גטו ורשה ובמרידות וכו', אלא גם בגבורת הרוח. ובאמת פרופסור גוטמן, כשהתוודע למקומות של אות ועד של מקומות שהחליטו לעסוק בכל מה שקשור להנצחת היהדות התורנית בקשר לגבורה הרוחנית, כן? שפתאום התחילו לעסוק בשאלות ותשובות בעיצומה של מלחמה, איך אנחנו מתנהגים, האם אנחנו יכולים לקחת תעודת זהות נוצרית,
האם הדבר הזה לא גובל בעבודה זרה וכן הלאה. שאלות כאלה, פרופסור גוטמן, המנוח, שהוא היה איש מחקר מאוד דגול בנושא השואה, אומר, לא הייתי מודע לכך, לא הייתי מודע לגבורה היהודית הזאת. ובאמת כל ה... גופים האלה שקמו יותר בשנות ה-80 של המאה ה-20, כמו אות ועד ויד פנידה, יד פנידה, עזרא הרטמן, שיהיה בריא, אדם איש חשוב מאוד בישיבות בני עקיבא, שהקים את יד פנידה, עזרא הרטמן, ואני יחד איתו 15 שנה קיימנו משלחות לפולין, ובאמת הדגש היה על השילוב של גם של יהדות וגם של נושא השואה. ובעצם זאת נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה כשמדברים על התמונה השלמה. ובאמת גוטמן אמר, אני לא ידעתי, הייתי איש השומר הצעיר ולא הייתי מודע לכך שהייתה גבורה יהודית ורוחנית. כן, אלי ויזל נוהג לומר, אלי ויזל שיש אנדרטה לכבודו, ואני אצטט אותו עוד מעט בשלב מאוחר, הוא אמר שאני לא מבין למה עשו כל כך הרבה, הייתי אומר, יחסי ציבור, שוב בעדינות אני אומר את זה, ליאנוש קורצ'אק. הוא אומר, אני הכרתי עשרות רבנים שעמדו בראש קהילתם והלכו אל התופת. ולכן הוא אומר, אני לא יודע מדוע לא נתנו יחס שוויוני לזיכרון הקולקטיבי, והזיכרון הקולקטיבי היה יותר מנותב להיבטים אלו ואחרים. וזה מביא אותי, לסוגיה השנייה שמתקשרת פה למרתף השואה. זה מביא אותי לעניין שהרבה פעמים חושבים שהתחילו לעסוק באמת בשואה רק עם משפט אייכמן, כי למעשה עד משפט אייכמן הייתה בושה לדבר על השואה. אתם הייתם כצון, הלכתם כצון לטבח, כך היו אומרים לניצולי השואה, הם התביישו. עוד הבוקר אני צפיתי באחד מניצולי שינדלר, ואומר, אני התביישתי, הגעתי בשנות ה-60, והתביישתי לדבר על כך שאני ניצול שואה. ובאמת, בעקבות משפט אייכמן, הדבר הזה, בשנת 1961, הדבר הזה קצת השתנה. אבל זה לא נכון, כי למעשה כבר ב-48-49, כבר יש עיסוק בנושא השואה, ולא רק נושא השואה, אלא גם עיסוק כבר בנושא של הגבורה היהודית והתורנית והרוחנית. יש עוד מקום חשוב שנקרא שם עולם בכפר הרואה. באמת כמה וכמה גופים שיותר ויותר עיצבו את המימד התורני והרוחני, שהוא היה חלק בלתי נפרד מן הגבורה היהודית. אני זכיתי להתלוות לאדם מקסים, זרח טאוב. הוא היה עד בפולין, ואני זוכר שהוא היה פשוט מהתאומים שהתעלל בהם הרוצח המכונה רופא, שקוראים לו מנגלה. אני לא אוהב את המושג תאומי מנגלה, מה פתאום, בשום פנים ואופן. הרוצח הזה, המכונה רופא, הזריק בתוכו הרבה הרבה מאוד, הוא היה בתוך המעבדות, בבלוק 10, ששם התעלל בנשים הרות ודברים נוראים, ובגמדים ובתאומים ובדברים מזעזעים. ואז הוא, כשהיינו בבלוק 10 באושוויץ, הוא דופק בדלת והוא אומר, אני מבקש
להפסיק את ההשתקה שהייתה בבלוק 10. הם פשוט סגרו את הבלוק הזה שבו התעללו באותם יהודים ובאותם נשים, שאחרי שמותן היו גם בודקים אותם ומתעללים בהם אחרי מותן, ובודקים אם לא הסתירו דבר מה, דברים מזעזעים. ואז הוא אומר, לא, עשו הכל כדי שלא תשמע דעקתם. אז הוא דופק בדלת והוא אומר, אני רוצה שכן תשמע דעקתם, ואנחנו עכשיו נגיד כולנו ביחד שמע ישראל. ובאמת גם במיידדק אנחנו גם קראנו את אשת חיל בעקבות הדברים של זרח תאומה. למה אני מצייד את האיש המקסים הזה? בגלל שהוא היה צעיר ופנה אליו אדם מבוגר ואמר לו, אתה בטח רעב, אז אני נותן לך את חתיכת הלחם שלי. ואז כשהוא עט על החתיכת לחם, אז הוא אומר, לא, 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 קודם כל תברך. וזה זה, זה, זה אקט, אקט של גבורה, גבורת יהודית ותורנית ורוחנית. אני רוצה לומר שהיה עוד שלב חשוב מאוד בהתפתחות של חקר השואה, זה הסרט שואה של קלוד לנצמן. כי עד קלוד לנצמן בשנת 1985 היו נוהגים לומר בצרפתית ובאנגלית הולוקוסט, ובעצם זה ביטוי מזוויע, כן? כי זה הוא לקוח בעצם מן המינוח הנוצרי, שכביכול אנחנו קורבן עולה ולא חד הדבר. לכן אין לומר את המילה הולוקוסט, אלא בזכות קלוד לנצמן התחלנו לדבר בכל העולם על השואה, וכל האדם בעולם מדבר, יהודי או לא יהודי, מדבר על השואה. זה כמו המטר, כן, שואה, המילה שואה, כמו מכתש להבדיל, זה מילה בינלאומית. מכתש זה מילה בינלאומית. ולמה? כי המכתשים היחידים האותנטיים נמצאים רק בארץ ישראל. ויש לומר גם שבלובר, בלובר בצרפת ופריז, יש מטר. מטר ואין בלתו. זה המטר האולטימטיבי ששומרים עליו מפני החום ומפני הקור. לבל יתפשט ולבל להתכווץ. זה בסבר. זה בסבר, אוקיי. יכול להיות, אני חושב שזה בלובר, אבל לא חשוב, אני כמעט בטוח. לא חשוב, תודה רבה. ובעצם יצחק מאיר, כשפעם רצה לומר שהשואה של העם היהודי היא השואה ואין בלתה, אז הוא התייחס לאותו מטר שאין בלתו. ולכן המכתש והמטר והשואה היא בעצם דבר ייחודי עד מאוד, כמובן זה לשם השוואה. ומכאן אני רוצה להגיע להערה האחרונה בקשר, היות והמרתף השואה מתייחסת ל-2,000 קהילות, לרבות קהילת לוב, טוניסיה ותימן, שדרך אגב הייתה שמועה שחאג' אמין אל חוסייני הגיע בשנת 1936 לתימן, ושם הוא איים בהשמדת יהודי תימן. הדבר הזה התברר כלא נכון וכלא מדויק, אבל בכל אופן הטראומה של חאג' אמין אל חוסייני כמשתף פעולה אולטימטיבי הגנרל אס אס שהיה חאג' אמין אל חוסייני, שדיברנו עליו בסיור הקודם, כנראה שהטראומה הזאת הגיעה עד לתימן, והאגדה הזאת או הסיפור הזה צויין. היות והמקום הזה מציין את קהילות שונות ומרובות ומגוונות, 2,000 קהילות, אני חושב שצריך לומר את הדבר הבא. וזה כן יש לכם את הטקסט הזה, אם תוכלו בבקשה לפתוח, שואת העם היהודי. יש לדבר על שואת העם היהודי ולא שואת יהודי אירופה, שמן הסתם נוהגים לומר את הביטוי הזה ולא בכדי.
אבל יש פה איזשהו היבט מתודולוגי שצריכים לדייק בו. שואת העם היהודי, קונצפט המתבקש מתודולוגית, היסטורית וחינוכית. וזה טקסט שהוא עשוי להיות טקסט שכדאי לקרוא בו שוב כדי להבין, כי הוא בעצם מציג תזה שלמה שלפיה השואה פקדה את כל העם היהודי. ברביעי לספטמבר 2003 נערך בטס מעל אושוויץ בהובלה של האלוף אמיר אשל, מפקד חיל האוויר שהיה, הוא סיים. אשל, הוא היה אז תת אלוף, ראש להק אוויר, ביקש ביד ושם מספר שמות יהודים שיצאו במשלוח לאושוויץ באותו יום, ברביעי לספטמבר, 60 שנה קודם לכן. למרבה הסמליות, נמסרה רשימה של 5 יהודים יוצאי קהילת אלג'יריה, שיצאו מדרוסי שבצרפת לאושוויץ. סיפור זה עשוי להבהיר שהשואה שהפכה לרכיב משמעותי לטוב ולמוטב של הזהות הישראלית חלה על כל יהודי באשר הוא שם. הוא עשוי להנהיר קונצפט שואת העם היהודי, אשר עשוי להפרות את ההיסטוריוגרפיה של השואה בתפיסה אזורית, על כן תפיסה חלקית ומדירה, ותפיסה כוללת הרואה את התמונה השלמה. הנאצים ביקשו לראות עולם ללא יהודים, כדברי פרופסור אלון קונפידו. באוניברסיטת יל הוא פרסם את המחקר הזה. ראו כל יהודי כמי שעל הכבדת. לצערנו, יהודי אירופה נפגעו באופן דרמטי. שליש מיהודיה נכחד במפלצתיות אין קץ, מפלצתיות המערערת תחת המושג נאורות המיוחס לא פעם למדינות אירופה. ראינו בבירור כיצד הצלב בין האלפיים סלל את הדרך לצלב הקרס. ואולם, סומה עלינו לא להגדיר את השואה כאירוע מקאברי המסתכן במספר נרצחים, אלא כאירוע תהליכי המתפתח ומסלים, שראשיתו בחקיקה מפלה, המשכו בקדויזציה, אריזציה, מינוי יודנרט, הקמת מחנות ריכוז, עבודות כפייה, ואחריתו במשלוח למחנות השמדה. מי שחושב ששואה זה מסתכל במספר של נספים, אז הוא פשוט מוליך שולל, הוא מטעה. זה כאילו שאתה תגיד שהמלחמת ששת הימים מסתכמת במספר הנופלים. זה ממש לא כך. אלא שהשואה היא תהליך שמתפתח ומסלים. ולכן מי שנספה בגטו ורשה ולא בטרבלינקה, הוא נספה בשואה. ולא יגידו, לא, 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 מה פתאום, מי שנספה בבירקנאו, רק הוא נספה בשואה. כך שלמעשה, מתודולוגית, אנחנו צריכים להסתכל על כל המכלול. השואה איננה רק השמדה ושמד, היא לא רק התרחשות סטנית בה הצורר היה עסוק בפתרון סופי, אלא גם התרחשות המפוארת שבה הקורבן לא רק ספג מכות, כי היא משיב מלחמה שערה, כדברי פרופסור לוסי דוידוביץ', במרי, התנגדות פיזית ורוחנית, פרטיזנים, מחתרות, באהבה גדולה שהרעיפו בני העם היהודי, ומתי מעט מחסידי אומות העולם על הקורבנות אותה אימה, כדברי הסופר אהרון אפלפלד.
הוא ממש שנה, שנתיים לפני שהוא נפטר, הוא אמר את הדבר הזה. כל כך תפסתי את זה, לא רק השנאה של הצורר, אלא גם האהבה. דרך אגב, התחילו עכשיו להעניק פרסים, על ידי כל מיני גורמים, תעודות, לא יודע אם פרסים, אבל תעודות, למצילים יהודים, לא רק, ולכן יצרו קשר עם הנכדו, עם הנכדים של ז'וזה אבולקר, ראש המחתרת היהודית באלג'יריה. השואה מבוססת על נפרדותה המוחלטת ממלחמת העולם השנייה שעמדה ברקע, בבחינת ההפחדה התאומית בין אושוויץ להירושימה, כפי שעושה אותה גר הצדק, הדוקטור אברהם לבני, בספרו המונומנטלי, שיבת נס, שיבת ציון, נס לעמים. בעוד שהאוריינטציה האירופית של היטלר ועושה דברו במכונת ההשמדה מוכחת, הרי שלא פחות נהיר שתורת הגזע הנאצית כובדה אל כל היהודים באשר הם. מסמך ורנזה, שבו 11 מיליון יהודים מתוך 16.5 מיליון היו על הכוונת, ושבמהלך המלחמה שואת יהודי אירופה גלשה אל מחוץ לגבולות אירופה, בצפון אפריקה, במזרח התיכון והקרוב. ניתן לעקוב במדויק אחרי החלת הפרמטרים של השואה בחלק מאזורים אלה, עד כדי הגעת חלק מיהודיהם אל שואה בשלמותה ואל מציאות שהייתה כפסע אל מוראות השואה, במיוחד בצפון אפריקה הצרפתית והאיטלקית. די להציג שאלות ודמויות מפתח המחברות בין קצות זירת השואה, שבאמצעותן נוכל להביט נכוחה על התמודה בשלמותה. אלו שאלות רטוריות שהן נותנות לנו הבנות על מה שקרה בכל אזור ואזור. מה היה מתרחש לעולם היהודי עם תנועת זרועות המלקחיים הנאצית הייתה צולחת, והקורפוס האפריקני מחד, והדיוויזיות הגרמניות במבצע ברברוסה מאידך גיסא, היו נפגשים באמצע הדרך, דרך ארץ ישראל והלבנט. תארו לעצמכם שמבצע ברברוסה חלילה היה מתחבר עם הקורפוס האפריקני בצפון אפריקה דרך ארץ ישראל והלבנט, סוריה ולבנון. מה היה מתרחש לקהילות היהודיות בצפון אפריקה אלמלא מבצע לפיד ותבוסת איטליה? מבצע לפיד, אחד המאורעות היותר חשובים, אולי היותר חשוב במלחמת העולם השנייה. והוא הודר הרבה מאוד שנים, רק בשנות ה-80, גיטה מפז זילבר כתבה ספר על המחתרת היהודית באלג'יריה, והרבה שנים ציידו אותה כמחתרת צרפתית ולא ביהודית. בכלל, יש שיטה מאוד בדוקה של ההיסטוריוגרפיה הציונית להכניס אי אלו מאורעות בהיכל הזיכרון של ההיסטוריה הציונית. לדוגמה, מרק אדלמן, לא שמענו עליו בגטו ורשה, במרד גטו ורשה, כי הוא היה שייך לבונד, אצי, הבונד הסוציאליסטי, אצי, האצי, הארגון הציוני היהודי, הוא לא הוזכר, הארגון הצבאי היהודי, סליחה, הוא לא הוזכר, למה? כי הוא היה שייך לביתר. כשאתה מדבר על מרד גטו ורשה, אתה מיד אומר את השם הקדוש, והשם יקום דמו, אני לא בא להמעיט סנטימטר ומילימטר מפעולתו, מרדכי ינילביץ'. אבל מה קורה עם פאבל
זה צוקרמן, ומה קורה עם... עם פאבל פרנקל, מה קורה עם ז'וזה אבולקר, אלה שמות שלא הוכרו, לא ידעו עליהם. זאת אומרת, מבצע לפיד זה היה מבצע שהמחתרת היהודית באלג'יריה אפשרה לבעלות הברית לפלוש לצפון אפריקה. הם שחררו את מרוקו ואת אלג'יריה, ושימו לב, מדוע ומיד נכבשת טוניסיה למשך כחצי שנה. ואז אני שואל את השאלה, מדוע נשלח וולטר ראוף, המומחה למשאיות גז, לטוניסיה? מה היה גורלן? אז אני שואל, בעצם, למה הממסד, האס-אס, שהוא היה מופקד על השמדת היהודים, להבדיל מהוורמאכט, שהוא היה הצבא שהיה מופקד על ההיבט האסטרטגי הצבאי, אתם מבינים, יש פה, צריך לעשות הפחדה, ויש נפרדות בין האס-אס לבין הוורמאכט, בין האסטרטגיה לבין האידיאולוגיה. ההיסטוריונים לא מספיק מבדילים בין השניים, והמתבלבלים בין השניים. עד כדי כך מתבלבלים, שלא שמים לב שבעצם המשלוח של יהודי הונגריה ב-44 הביא לתבוסת הגרמנים, כי הם לקחו הרבה מאוד כוחות לכיוון מזרח אירופה, ופינו את האזור המערבי של נורמנדי, הם בעצם הפקירו, ולכן בעלות הברית פלשו לנורמנדי. זה מחקר ממש טרי. ולכן כשכובשים, גם כן בהסכמת הצרפתים, כשכובשים את טוניסיה, משתלטים על כל צרפת הדאצים, ומשתלטים על טוניסיה, שם מתחילים להיערך להשמדת יהודי טוניסיה. כ-100,000 יהודים יושבים בטוניסיה, כן? זה לא דבר קטן. ווולטר ראוף, שהוא היה מומחה למשאיות גז, שהוא אחראי לרציחתם של 200,000 יהודים, הוא מגיע לשם על מנת להכין את השואה בטוניסיה. פה דיברתם על עיראק, אני כבר מגיע. מה היה גורלן? פשוט שראוף לא הספיק, החצי שנה הקצרה הזאת, לא היה הזמן והאפשרות להכין שואה בצורה יסודית. מה היה גורלן של הקהילות היהודיות באפגניסטן, במשטר היה חשוב להשפעה הנאצית, בעיראק, שהפרהוד בא בחג השבועות 41 דבעה מהפיכה פרו-נאצית, באיראן רזה שח הפרו-נאצי מחליף את השם של פרס לאיראן כדי להצביע על הארים האותנטיים, בסוריה ולבנון משטר וישי. אלמלא מבצע ברברוסה ופלישת בעלות הברית למזרח הקרוב וללבנט, מה היה קורה לאותן קהילות? ואנחנו נדבר עוד מעט על צבא אנדרס, כן? שאותו צבא, שהוא היה מורכב מכ-100,000 חיילים פולנים, בתוכם גם יהודים, ביניהם מנחם בגין, הם בעקבות מבצע ברברוסה, הם מתגייסים אחר תקופה של שבי במוסקבה, בסיביר, ברוסיה, ואז הם מצטרפים למאבק בנאצים, והם מגיעים, הם עוברים דרך איראן, ובאיראן מצליחים להביא הרבה מאוד משפחות יהודיות, וגם 716 ילדים, ילדי טהרן, שמגיעים בסופו של דבר לארץ ישראל. צבא אנדרס הוא לגמרי חוצה את כל הקווים, כי הוא מגיע מפולין, הוא מגיע לאיראן, מגיע לארץ ישראל, ומגיע לאיטליה. זאת אומרת שאין פה
שואת יהודי אירופה, כי יש כל הזמן התפתחויות שחוצות את כל הגבולות. מה היה עולה בגורלו של היישוב היהודי בארץ ישראל אלמלא תבוסת אל עלמין והכשלת מבצע אטלס? מבצע אטלס היה אמור להרעיל 160 אלף יהודי גוש דן בעקבות הרעלת ראש העין. מה בעיינות שם בראש העין? מה היה מתרחש בטורקיה הניטרלית, ש-55 אלף יהודיה באזור האירופי היו על הכבדת של הצורר במסמך ורנזה, אלמלא התפנין ביחסיה עם גרמניה הנאצית ב-44? כיצד הייתה נתפסת דמותו של חאג' אמין אל-חוסייני אילו הובא לדין בישראל על שיתוף פעולה עם היטלר? הרי הוא היה מופקד, דיברנו הרבה על זה בפעם שעברה, על התעמולה הנאצית בערבית במשך 4 שנים, 5 שנים. הוא קיבל משכורת עתק, היו לו צוות מאוד מאוד גדול, והדבר הזה הוא ממש מזעזע. אילו הובא לדין הרבה לפני אייכמן, הרבה לפני דמיאניוק, איך הייתה נתפסת דמותו? הרי זה הנעלם הגדול של ההיסטוריוגרפיה הישראלית, לא מדברים על חאג' אמין אל-חוסייני. אלמלא בנימין נתניהו היה לפני כמה שנים אומר כמה משפטים לא מדויקים, יש לומר, מבחינה היסטורית, על דמותו, שזה עורר עניין. אילו הובא לדין בישראל על שיתוף הפעולה שלו עם היטלר, על תוכניותיו להשמיד את היישוב היהודי בארץ ישראל ולהשמיד את יהודי ארצות האסלאם במשרפות בעמק דותן, וכאחראי להפצת התעמולה הנאצית ברדיו ברלין בלשון ערבית אל מרחבי ארצות האסלאם, וזאת עוד בטרם משפט אייכמן ומשפט דמיאניוק. יתר על כן, לקהילות היהודיות הספרדיות ברחבי אירופה, בבלקן, איטליה, צרפת, הולנד, שמאה אלף מבניה הושמד, 100,000, התאפיינו קווי ייחוד בקורותיהם בתקופת השואה. ואולם ייחודיות זו לא האפילה על שותפות הגורל שהמשורר ואיש החידור בלפור חקק עמד עליה בקידתו לכ-180 יהודי בגדד שנרצחו במאורעות הפרעוד. אין ספק שדברי חקק היו לי למקור השראה כהיסטוריון המבקש להביט על התמונה השלמה. ולא בכדי יהודי לוב, טוניסיה, מרוקו, כלולים זה מספר שנים בקרן התביעות של ניצולי השואה, והיום ממש, לפני כמה שנים, אני קורא שהממשלה אישרה הטבות ליוצאי אלג'יריה, מרוקו ועיראק. וסביר להדיח שהדיון מסביב למופתי וחוק הפליטות בארצות ערב מעוררים למחשבה ולראייה כוללת, כפי שראוי שיהיה. שותפות הגורל של העם היהודי בכללותו, שהיווה כולו יעד להשמדה, עשויה להציג קונצפט כולל ולחשוף נתיבי מחקר חדשים. זה בעצם נקודה שעולה בעקבות הביקור החשוב הזה במרתף השואה, ובאמת אנחנו נסתפק בזה. נלך עכשיו לבית הקברות של הקתולי בהר ציון. בבקשה. הפרוד זה היה בשנת 1941, בחג השבועות, שנרצחו 180 יהודי עיראק, בגדד. והכל היה בהקשר של ההפיכה הפרו-דאצית של רשיד אל-קאדי, שהוא היה, הוא נפס בשנות בהפיכה פרו-דאצית, F363
חסידי אומות העולם, ובאמת אישיות שלא ידעה שהוא יהיה חסיד אומות העולם. הביטוי הזה של חסיד אומות העולם הוא ביטוי שלקוח מן ההלכה, מן המסורת היהודית, שכל מי ששומר על שבע מצוות בני נוח הוא בבחינת חסיד אומות העולם. ובאמת ההיסטוריוגרפיה הישראלית הציונית ביקשה לקחת את המושג הזה ולהכיל אותו על הצדיקים הללו, אנשים שבאמת חירפו את נפשם ובאופן מאוד מאוד מרשים. ובאמת אוסקר שינדלר, שהוא היה בתחילת דרכו, הוא היה מחבל הסודטים, הוא מצטרף למפלגה הנאצית, הוא אדם שלגמרי מתכוון לנצל את המציאות אשר נקראת בדרכו, והוא לא חשב להיות חסיד אומות העולם. זה רק למפרע שהוא התברר כאדם שחירף את נפשו. ואוסקר שינדלר, כמו הרבה מאוד אנשים אחרים, שמעו לצו מצפונם, ותוך כדי המאורעות הוא מגלה שהיהודים מקרקוב מופנים למחנה פלשוב, שהיה צמוד למחנה קרקוב, והוא מצליח באופן הדרגתי להביא לידי כך ש-1200 יהודים יועסקו על ידו, והוא ממש שוב ושוב מציל יהודים ממש ממש מן התהום, כפסע מן התהום. יש אפילו נשים שמגיעות לאושוויץ והוא מצליח להחזיר אותן למחנה שהוא כבר נמצא במורביה, כשהיהודים הוצאו מפלשוב, פלשוב שהייתה ליד קרקוב. קרקוב ב-43, הגטו של קרקוב רוקן, ולמעשה היהודים נשלחו למותם מצד אחד, ולמחנה פלשוב, אותם אנשים שהיו יכולים לעבוד. וכאמור, האיש הזה מבין יותר ויותר שהמציאות היא קשה מאוד, והוא עושה כמידת יכולתו להציל כמה שיותר יהודים. באמת, בטקס שבו נפרדים אותם 1200 יהודים שניצלו על ידו, ממנו, הם נותנים לו מכתב שמאשר שאם הוא יתפס על ידי הסובייטים, על ידי הרוסים, שהוא יוכל לומר שהוא עסק בהצלת נפשות, ולא יתפסו אותו, ולא בגלל העבר הנאצי שלו. ובאמת בסופו של דבר הוא הצליח לחזור לגרמניה, והוא נדד בכמה וכמה מקומות, ובארגנטינה, בדרום אמריקה, ובסופו של דבר הוא לא כל כך צלח מבחינה כלכלית. ואז היהודים הניצולים של רשימת שינדלר מתגייסים ומתארגנים ומזמינים אותו לארץ כדי לסייע בידו, ובאמת יש פה איזשהו אירוע של קבלת פנים שמאוד מאוד מרדידה את הלב ומאוד מאוד מחזקת אותו. ובסופו של דבר באותו מעמד מציינים את הגדולה והגבורה שלו. אותו מעמד ב-45, כשנפרדים ממנו, אז הוא מתחיל, הוא מקבל איזושהי מדליה שעליה כתוב כל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם מלא. ואז הוא מתחיל להצטער ולהתייפח בבכי על שלא
בחר את המכונית שלו ולא בחר את את המדליית של המדליית שהוא עדד, למה הוא יכל להציל עוד שני אנשים, עוד 10 אנשים. ויצחק שטרן שבא ומנחם אותו ואומר לו, מה פתאום עשית את כל מה שיכולת לעשות ואף יותר מכך. ובאמת באמת ההיסטוריונים מבקשים לומר שלמרות הכל דמותו היא שנויה במחלוקת בגלל העבר, העבר שלו, אבל אחריתו מעידה על ראשיתו, והאיש הזה בשר את נפשו, ולא בכדי ולא במקרה הוא מבקש להיקבר כאן בהר ציון. והדבר הזה הוא ממש מאוד מאוד מרגש, כשאתה יורד למקום ואתה רואה את הקבר שלו מלא מלא באבנים לאות הוקרה ולאות, ובאמת הרד, נדמה לי שקוראים לו הניצול השידלר, רשימת שידלר, הוא אמר שהוא האבא השני שלי בגלל שהוא הציל אותי ומידת תופת. אני רוצה לומר שלאחרונה יש מחקרים המחקרים לאחרונה יותר ויותר מתעניינים לא רק בחסידי אומות העולם בארצות הנצרות, שדרך אגב המספר הגדול ביותר הוא בפולין, ואלא מתעניינים גם בארצות האסלאם. יש איזה מחקר של רוברט סטלוף שמתעסק בזה, במיוחד בצפון אפריקה, הוא מאוד התעניין בסוגיה הזאת. לצערו ולצערנו לא נמצאו הרבה, אולי אחד שבמרוקו, אבל סליחה, במצרים, וגם אם אני לא טועה גם באלג'יריה, וגם מעט מאוד היה אדם שקיבל חסידות העולם, הוא היה קונסול טורקי בצרפת, היה קונסול איראני מאוד מאוד חשוב, אני, שקוראים לו השינדלר האיראני, שעכשיו אני לא מצליח לזכור את שמו, ממש אישיות. איזה ארץ הוא היה? איך? איזה מדינה הוא היה? הוא היה איראני. אבל באיזה מדינה הוא ממוקם? הוא היה בצרפת, בפריז. וכזה הוא עשה פשוט חוכה והתלולה. אתם יודעים שהנאצים קיבלו מידע שהקראים הם לא יהודים. ובזכות הדבר הזה הם ניצלו. הם יהודים, הם יהודים, זאת אומרת, הבינו אותם, אז הוא רב יהודי. הוא אומר שהם לא יהודים כדי שהם ניצלו. כן, בוודאי, כן, כן. ובאמת, ובאמת, אולי מישהו יכול להיכנס לאינטרנט ולחפש החסיד אומות העולם האיראני. איך? איך? סרדרי. אישיות מדהימה, יש מחקר עכשיו שיצא אודותיו, אישיות באמת באמת מרתקת. הוא המציא המצאות מאלף לילה ולילה, שיהודי איראן בעצם לא יהודים. הם לא יהודים כי הם קשורים לזרטוסטרה, ובעצם הם פשוט סבתוך השלמה של מידוחים ורעיונות שהוא המציא, ובאמת הם ניצלו, לא הרבה, הייתה קהילה, כי בצרפת היו כ-35, היו בסך הכל, בצרפת היו 320 אלף יהודים, ומתוכם כ-10% היו יהודים ספרדים, שבאו מסלוניקי, מצפון אפריקה, מטורקיה, מאיראן, מגרוזיה, והקהילה הזאת מנתה כ-35 אלף, ובאמת מתוכם נפגעו ונרצחו, כפי שציינתי במטס הזה בעל אושוויץ, שאף אחד לא הבחין בין דם לדם לצערנו הרב, וזה ברור
לא ספרדים ולא אשכנזים, לא דתיים, לא חילונים, אין שום הפחדה, כולם על הכבדת. ובאמת, אני חייב לומר שחסידי אומות העולם, זה דבר, זה פרשיות מרתקות ביותר, מרגשות ביותר. ואני חייב לומר גם שיש תעשייה הולכת וגדלה בנושא של חסידי אומות, תעשיית סרטים עלילתיים שעוסקים לדוגמה בשוטר שהיה בליל, בעוד שהיה צייד ב-42, צייד של יהודי פריז, 13,000 איש שהובאו לאצטדיון של האופניים בחורף, ול דיבר, כן, ול דיב, ול דרום דיבר, וזה בקיצור זה נקרא ול דיב. אז באמת אותם 13,000 כולם, רובם ככולם נספו לצערנו, השם יקום דמם. אבל בליל, לאור אותו מצוד שהיה בפריז, היה שוטר, שגם את שמו אני לא זוכר, שפשוט הוא עבר בכל הכתובות והודיע, שוטר במשטרת ליל, שהציל את כל היהודים שהיו על הכוונת על פי כתובות שצוינו וניתנו. זאת אומרת, זה באמת מרגש ביותר. אבל פה אני הולך לצטט את ישראל אלדד, פרופסור ישראל אלדד, שאומר, היו אמנם חסידי אומות עולם, אבל לא היו אומות חסידות עולם. ופה יש לומר את הדבר הזה, מדובר במספרים מאוד קטנים, מאוד מזרים. סליחה? עכשיו, באמת, כמו שציינתי בתחילת הסיור, היו כמה וכמה אומות חסידות עולם. ופה הראשונה באמת זאת דנמרק ובולגריה, שהצילה את כל 50,000 יהודיה. אבל למה הוא לא קיבל? ויש אומרים שבוריס השלישי נרצח על ידי היטלר, ולא, הוא הורעל בהרעלה, אתם יודעים, שרק מאוחר יותר ההרעלה תופסת, הורגת, כותלת. זאת אומרת, הוא הורעל על אדמת גרמניה, בביקור שהוא ערך מול היטלר, ואז בחוזרו, חזרתו לבולגריה, הוא לסופיה הוא מת. וכל העניין הזה, כל הדמות הזאת של בוריס השלישי, דמות מרתקת, מיכאל בר זוהר, פרופסור מיכאל בר זוהר, כתב ספר מאוד מאוד חשוב ברכבת שחזרו ריקם, אבל יש שחולקים עליו. יש דיונים שלא מצליחים לתת אות חסיד עולם, חסיד אומות העולם, לבוריס השלישי, המלך הבולגרי. למה? כי בטרקיה ובמקדוניה, שזאת הייתה בולגריה החדשה, נשלחו 12,000 יהודים למותם, השם יקום דמם. לכן הוא לא הצליח למנוע את הדבר. אבל 6,000 יהודי דנמרק, 1,000 יהודי פינלנד, הרבה מאוד יהודים באיטליה ניצלו, כי עד 40, זה מעניין, הנה אתם רואים פה איך שיש הבחנה בין המימד האסטרטגי למימד האידיאולוגי. בניטו מוסוליני הוא היה אדם ששיתף פעולה עם היטלר, אבל בממד האסטרטגי ולא בממד האידיאולוגי. כי יש פה נקודה מאוד מעניינת. אתם יודעים, אוסקר שינדלר הוא היה קתולי, ואני רוצה, אני שלח בדפים שכתבתי לכם, תסתכלו בבקשה, כשאני אנסה למצוא. תודה רבה. שנייה.
כן. התחלתי לומר ש... רגע, סליחה, החוט קצת... מוסוליני. איך? כן, מוסוליני היה קתולי. עכשיו, תראו דבר מעניין מאוד. הנצרות הקתולית... סליחה? לעומת השלושת השנדר היה קתולי. כן, הוא היה קתולי, וגם, אולי אתה יכול באמת לתת לי אור, וגם, תודה, וגם היה אדם מאוד מעניין בשם קורט גרשטיין. קורט גרשטיין, הוא היה קצין במכון ההיגיינה, אני כתבתי לכם בדפים, של הוואפן אס אס, והוא היה קתולי מאמין. והיה אדם בשם קלמנס פון גלן, כומר קתולי גרמני, המתנגד לתוכנית T4 של האוטנזיה, כלומר, של המתת חסד. אתם יודעים ש... בתוכנית T4, היטלר התחיל להשמיד ילדים חולים, נכים ומה שנקרא המתת חסד, והכומר הקתולי, קלמנס פון גלן, הוא הביע מחאה והוא גורם לכך שהיטלר מפסיק מיד את הדבר הזה, כי הוא פחד שהדברים האלה יתגלו. זאת אומרת, שברגע שמישהו מרים את הכל, אחד היסודות של המשטר הנאצי זה לפעול בשקט גמור, בחשאיות מוחלטת, כדי לא לקומם על המשטר הנאצי את האוכלוסיות השונות. כי אחד שהייתה אוכלוסייה משתפת פעולה, שם ההשמדה הייתה גדולה מאוד, ובמקומות שהאוכלוסיות לא שיתפו פעולה, שם כמובן יהודים ניצלו, וזה מה שקרה באיטליה. באיטליה עד 43, עד שגרמניה לא משתלטת על כל, על צפון איטליה עד רומא, הרי ש, אם אתם מכירים את הסרט חיים יפים, זה מתאר בדיוק את הכיבוש הגרמני הנאצי באיטליה, ובעצם מכאן ואילך ההתרחשויות כבר לגמרי משתנות. זה בדיוק, זה קובע... זה קרה ביוון. זהו, זה קובע את גורלם, בדיוק. זה קורה... וגם מסכו חלם איטלקים. בדיוק. זה קובע את גורלם. של יהודי סלוניקי, שהם תחת שלטון גרמני, שרוב רובם נספו, השם יקום דמם, לעומת יהודי אתונה והסביבה, שרוב רובם לא נספו, ברוך השם, וניצלו בזכות, בשל הכיבוש האיטלקי. כלומר, איפה שיש להם איטלקים, יש שם שיתוף פעולה אסטרטגי ולא אידיאולוגי. וזאת למה? כי הנצרות אומנם הטיפה, הנצרות הקתולית אומנם הטיפה שנים רבות להשמדה ולפגיעה ולרציחה. אומנם הגישה של אוגוסטינוס היא רק להשפיל, ובשונה מהגישה הביזנטית שהיא נוקטת גישה של השמדה וכו'. אז אומר מניטו בערב אשכנזי, כאשר הנוצרים ראו שהנאצים בעצם פועלים להשמדת העם היהודי בפועל, דבר שהטיפו לו שנים הרבה הנוצרים, הם פשוט נדהמו וכות מתדמה. ובאמת זה מסביר את דבריה של נעמי פרנקל. נעמי פרנקל, המנוחה, אתם יודעים, היא הייתה סופרת מאוד חשובה, שהיא כתבה את הרומן שאול ויועדה על תקופת השואה. בעקבות הפרס שהיא קיבלה, היא קיבלה מלגת לימודים בגרמניה. ואז היא מגיעה למסקנה מאוד מעניינת, שבגרמניה, למה הגרמנים דווקא, הלותרנים, הם בדרך כלל הגרמנים, הם שייכים לדת הפרוטסטנטית הלותרנית. וזה מתחבר למרטין לותר, לא במקרה. הלותרנים האלה פועלים, משום שלדעתה של נעמי פרנקל,
הנצרות הקתולית שמה לא נקלטה. המוסר הקתולי הנוצרי לא נקלט באופן מעמיק, ולכן בקלות רבה הם הגיעו לגישה פגנית נאצית כפי שהראה בגרמניה, וזה נתן להם דרור ברציחות ובפגיעות ביהודים. עצם ההיקלטות של הנצרות בגרמניה, לפי דעתה של נעמי פרנקל, ובאמת התזה הזאת יש לה על מה שתתבסס. יש פה גם במקום הזה חיילים של צבא אנדרס, שאמרתי לכם כמה מילים עליה. הצבא הזה צבא מאוד חשוב, משום שהוא פעל ושיתף פעולה עם הברית המועצות ועם העצמאות בנות הברית כדי להילחם בגרמנים, והקרב עכשיו תוך כדי הם הגיעו לארץ, הם עברו דרך איראן, הם הגיעו לארץ, הם הביאו איתם משפחות יהודיות, 716 ילדים של ילדי טהרן, שהם לא היו ילדים איראנים, הם היו ילדים פולנים. פולנים ש... יתומים. יתומים. כן. אני בכלל רוצה לציין את זה. תמיד הייתה לי שגיאה היסטורית, חשבתי שילדי טהרן... הם לא יהודים. חשבתי שבלבלתי אותם עם הסיפור של הקינדרגן השולחים מגרמניה... לאנגליה. לאנגליה, או בלבלתי עם זה עם... לא, עם עליית הנוער גם, אבל לא. זה יהודים פולנים. כן. עוד לפני הראשון בספטמבר, בפלישה הגרמנית, עוד לפני שהגיעו אפילו לוורשה, הרבה משפחות יהודיות שכן תפסו את השכל וברחו למזרח, כלומר ברחו לרוסיה, ואז הרוסים מגרשים אותם מסיביר. כן. ואז באיזשהו שלב, אחרי מבצע ברברוסה, שהתהפך הסטלין, אז מאפשרים ליהודים להתחיל לברוח, ומתחילה צידה רגלית של ילדים, גם פולנים, לכיוון... איך קוראים לו הגנרל ממלחמת... לא, הם הלכו ברגל. איך? ידוש? איך? ידוש בן גל היחד. ידוש בן גל היחד מילד... הצעדה של... אתה אומר רק 700. 716. הרבה יותר ילדים יהודים יש שם, אבל הרבה יותר ילדים, נערים פולנים, אנטישמים, שבצעדה הזאת... כשנגמר לו הנעליים, אז הולך לילד היהודי ולקח ממנו את הנעליים ואת האוכל. זאת אומרת, זה היה גם צעדה, עד שהם הגיעו, זה היה אכזרי ביותר עד שהם הגיעו לטהרן. טוב, אז אני רק אציין, פשוט הדורי... מה השעה עכשיו? סליחה? 5:08. איך? 5:08. וואה, אז אנחנו... תמשיך לכיוון גיא בדינוב. אוקיי. עוד 20 דקות. אוקיי, לא, אז אני כבר אזדרז. מה התחלתי לומר? איך? אנדרס. אז צבא אנדרס הגיע דרך איראן, וכפי שאמרתי, ידוש בן גל היה אחד מילדי טהרן, ובאמת הדבר הזה הוא מאוד מרגש. בארץ יש ויכוח מאוד גדול באילו מוסדות חינוך הם ייקלטו, וזה גם כן אחד מן ה... קללות, הייתי אומר. שמעתי את זה ממיכאל צבי נאורה, הרב מיכאל צבי נאורה שנפטר לפני כמה חודשים. סיפר על זה שהוא הגיע, שם אותו בתור לשומר הצעיר, ומישהו אומר לו, ילד, אתה רוצה להיות דתי? כן, בטח, אז אל תעמוד בתור הזה, תעמוד כאן. כן, גם הרב ליאור בקריית ארבע, שעכשיו הוא גר בירושלים, שיהיה בריא, אדם מבוקר, הוא סיפר שהוא היה באקסודוס. והוא הגיע על האקסודוס, אומר לו אחד הרב ליאור, דוב ליאור, אח שלו הגיע לקיבוץ השומר הצעיר, ובזכות אחד האנשים שהיו על האקסודוס, שאומר לו, אם ישאלו אותך, הוא לא למד קרוא וכתוב עד גיל 8,
והוא אומר, אם שואלים אותך איפה אתה רוצה, אז תגיד ישיבה, תגיד עוד פעם, ישיבה, וככה הגיע לכפר הרועה, וברוך השם, היום זה הרב דב ליאור. אז הרב מיכאל צבי נוראי שהזכרת מילדי טהרן, אז הוא גם סיפר שהוא למד בכפר הרועה, ויום אחד מגיע איזה מישהו גלוי ראש, ומתחיל לעלות שם בעלייה, והוא פוגש אותו ושאל אותו איך מגיעים לבית של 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 דוב ליאור, הרב דוב ליאור. אז הוא אומר, תלך לשם. ואז הוא אומר לו, תשמע, אבל אולי כדאי שתשים כיפה או משהו, בכל זאת הרב של האישה הזה. אז הוא אומר לו, זה בסדר, זה אח שלי. עמדנו, בדיוק הסיפור שסיפרת, אם היינו מתחלפים אז אני היום איתו, הוא היה חקלאי. אז בכל אופן, הצבא אורדרס הוא מגיע לארץ בין היתר, והוא מגיע בסופו של דבר לבערות בית גוברין. שם כתוב שם פולוניה, יש איזה בערה הנקראת בערה פולנית. דרך אגב, לא לשכוח, אוסקר שינדלר פגש את ועד ההצלה, הוא פגש את ישראל קסטנר, והוא העיד על המצב, והדבר הזה היה, הוא מאוד סיכד אותו, אפרופו ועד ההצלה, שהיה בתנועה חשאית בהונגריה כמובן, וגם דרך טורקיה שהייתה ניטרלית. יש פשוט חציית גבולות, אין לדבר על שואת יהודי אירופה, כי אין אפשרות לדבר על שואת יהודי אירופה, משום שכל הגבולות נחצים, כל הזהויות קיימות שם. צבא אורדרס, התרומה הגדולה, דרך אגב, מנחם בגין הגיע לפה לארץ, והציעו לו להרוק, לעזוב, ואמר בשום פנים, אני אדם נאמן. הוא חזר, וב-47 הוא חזר לארץ והתמדה למפקד האצל. לא מדויק, לא מדויק. לא, ב-44 הוא התמדה, והוא חוזר אחרי שהוא משתחרר בצבא אורדרס. הוא לא הסכים להרוג, בוודאי. ובכל אופן, מה שרציתי לומר זה שהקרב, אחת התרומות הגדולות של צבא אורדרס זה באיטליה, במונטה קסינו, שהיא נמצאת דרומית לרומא. ובאמת, אגב, אני שמעתי הרבה שנים את אבא שלי, שהוא היה קצין בצבא הצרפתי, הרב מיכאל שרביט, שסיפר לי על מונטה קסינו. והוא סיפר לי, הוא לא היה איש קרבי, הוא היה רב ראשי, רב צבאי, ואז הוא שמע הפצצות, ומי שראה את התמונות של מונטה קסינו, באמת זה לא נעים שם להיות תחת ההפצצות. הוא אומר, אני פשוט ראיתי קיר, איזה פינה של קיר, וככה הרגשתי יותר בטוח. זה הזיכרון, הילדות שלי, שהוא מדבר איתי על מונטה קסינו. ובאמת הצבא אורדרס בהחלט, עכשיו כנראה שהחיילים מצבא אורדרס מתו תוך כדי הגעתם פה לארץ ונקברו כאן במקום. זהו, אני אסתפק בזה, ומכאן אנחנו הולכים לגיא מדינור, ושם יש לי איזושהי תפיסת עולם, תזה מאוד מאוד מעניינת שאני רוצה להציג בפניכם, ואני אסיים בסביבות 29 עם הפואמה של אורי צבי גרינברג, שמאוד מאוד מרגשת, והיא מסכמת בצורה היותר יפה והיותר פואטית את השואה ואת התקומה ואת כל הסערת הדפש שבין המעבר בין השניים. אז בואו בבקשה. צבא אורדרס התפרק ב-47. אגב, הסובייטים ביקשו שכולם יחזרו לברית המועצות, והאנגלים אמרו לא, אמרו שניתן דרור לכל מי שרוצה לחזור לברית המועצות,
ומי שלא רוצה יכול להישאר באנגליה. ובאמת הפולנים די חששו מהסובייטים, שהרי הסובייטים שבו אותם ופגעו בהם. ופרנדס נלחם עם הגרמנים איפשהו? כן, נגד הגרמנים, לא. כשגרמניה וברית המועצות פלשו לפולין, אז מחצית פולין המערבית הייתה בידי הגרמנים, ומחצית פולין המזרחית הייתה בידי הרוסים, הסובייטים, ומיד פגעו בפולנים, והם הוגלו לסיביר ולמקומות... אני שואל אם טוונדרס נלחם בתור צבא בגרמנים, איפה שם? כן, כן, כן. איפה? אמרתי לך, במזרח התיכון ובאיטליה. ויד ושם לא הסכימה להכיר בו כחסיד אומות העולם בדיפלומט האיראני. אה, כן? למה? לא הסכימה, ב-2019, אולי מאז השתנה. לא הסכימו להכיר, אמרו שאין עדויות מפורשות. סרדרי, הוא עשה... לא, אז אני אומר לך שיד ושם לא הסכימה. אני אראה לך את הכתבה, יש לי את הכתבה פה. הדבר השני, הסיזי באיטליה, הספר שכתב, לא זוכר את השם של הסופר, המחתרת באסיזי. כן, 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 כן. ששם הקתולים יחדיו במנזרים, במסירות נפש יוצאת מהכלל. גם בצרפת היו הרבה, יש איזה מקום שנקרא, שזה כפר קתולי, ששמבור סור ליניו. שמבור סור ליניו. זה? זה במרכז צרפת, זה כפר אדם בקומר בשם טרוקמה שהציל הרבה הרבה מאוד יהודים, שבכלל הייתה, זה סיפור מאוד מעניין, היו הרבה מאוד מלומדים שהגיעו, יהודים מלומדים שהגיעו לשם, לשמבור סור ליניו, ולימים הם יקימו את האסכולה הפריזאית לחוכמת ישראל. זה ג'ורג' ויידה, זה יעקב גורדין, זה אנדרי שורקי, זה פשוט אישים מלומדים ביותר שמגיעים למקום הזה, והם ניצלו על ידי שמבור סור ליניו, על ידי אותו קומר טרוקמה, שהוא אישיות מאוד, שהוא קיבל חסידות. כל היישוב, כל שמבור סור ליניו קיבלה את החסידות באות העולם. רב שרביט מנתניה? כן. אני הבן שלו. באמת, אני חשבתי על לבוא לגיא בן עידום, כי המקום הזה הוא מסמל תקופות לא קלות, לא פשוטות לעם ישראל, בתקופת התנ"ך, כי פה היו מקריבים קורבנות אדם, ובהשפעה כנראה פניקית, שהמדאג הזה, הנורא הזה, היה קשור להקרבת קורבנות אדם למולך. וזה דבר שאיזבל כנראה הביאה את זה ביותה שייכת לאזור הזה, לצפון, הפניקי. ויהודים היו, הושפעו מן הדבר, ו... היו מקריבים למולך במקום שנקרא תופת. למה תופת? כי התופים היו מתופפים כדי לא לשמוע את הנהמה של התינוק, של הילד. לכן זה הידום. הידום זה גם אדם שכנראה היה בא לאזור הזה, והוא גם היה, זה גם מרמז לצעקה של הילדים שהיו מושלכים לאש. יש כל מיני דיונים, האם בדיוק ככה, או שרק עברו על פני האש וכו' וכו'. היה דבר כזה, ואנחנו ראינו בקרטגו כיצד באמת הקריבו ילדים, נמצאו שם עצמות ילדים, ודברים מאוד מאוד קשים של הקרבת קורבנות למולך. ובאמת, בניתו מדייק, על פי הגמרא, שכתוב, והעלה הוא לי לעולה, על עקדת יצחק. בצרפתית אומרים, le sacrifice d'Isaac, זה כאילו קורבן, הקרבת יצחק, ולא חן.
זאת הייתה עקדת יצחק, כי השם כשאומר לאברהם והעלה הוא לי לעולה, לא עולה אלא לעולה, זאת אומרת רק תעלה אותו על המזבח, זה הכל, כי לא עלתה על ליבי, ככה הגמרא מדייקת. ובאמת העניין הזה של הקרבת קורבנות אדם זה דבר נורא והיום, שלצערנו הרב התקיים כאן בגיא בן הינום, עד כדי כך שכשרוצים לומר, לדבר על הגיהינום, אז אנחנו בעצם מציינים את המקום הזה. וזאת למה אני, למה הבאתי אתכם לכאן? משום שאתם יודעים, פעם הרב קוק הלך לקבל איזה רב במזרח אירופה, הוא הלך לרכבת והוא קיבל את פניו והוא הלך איתו לכיוון העיר העתיקה, והם עברו כמובן על פני גיא בן הינום. ואז אמר לו הרב קוק, נו איך אתה מרגיש כאן בארץ? אומר, נפלא, אבל חבל שפה מחללים שבת. אז אמר לו הרב קוק, תשמע, פעם היו מקריבים קורבנות אדם פה בגיא בן הינום, התקדמנו קצת, השתפרנו קצת. כמובן זה היה על דרך הקיצה והרמיזה. ובאמת יש תזה מאוד מעניינת של גברת דוקטור רבקה שכטר, שאומרת שאם תפתחו בטקסטים שנתתי לכם, היא מדברת על כך שבגרמניה, במיוחד בגרמניה, יש איזושהי טרילוגיה של שלושה אישים, לותר, קורט וגטה. אם אתם תסתכלו על הטקסט, כתוב כך, דוקטור רבקה שכטר כתבה שני ספרים מאוד מאוד חשובים, האחד יותר משני ספרים, אבל אני מצטט עכשיו שני ספרים עיקריים, אושוויץ כממלכת פאוסט, במות לקורבנות אדם, והספר השני זה השורשים התיאולוגיים של הרייך השלישי. ואני כתבתי איזה פסקה כדי גם לומר את הדברים יותר בקצרה ולתמצת את הדברים. לותר, קורט, גטה. למעשה לותר הוא איש המאה ה-16, קורט הוא איש המאה ה-18, וגטה, לותר הוא רפורמטור דתי, קורט הוא פילוסוף שמחולל מהפכה מחשבתית בגרמניה ובאירופה, וגטה הוא סופר מחזאי. וטוענת רבקה שכטר שבעצם השלושה האלה הם מייצרים שלושה רבדים של תרבות גרמנית שמובילה לדבר שהוא נורא והיום, הוא נקרא הקרבת קורבנות אדם. ותראו איך היא מנתחת את זה. האידיאולוגיה הגרמנית שנעשתה תשתית הרייך השלישי הייתה תוצאה של התפתחות ממושכת, תהליך שתחילתו בתיאולוגיית מרטין לותר. כדי להבין את האידיאולוגיה הגרמנית, יש לעמוד על מהותה ולבדוק במה סתתה מהנצרות המסורתית. רק באמצעות השוואת בין הזרמים העיקריים של הנצרות, הקתולי והקלוויניסטי, אפשר לומר, לעמוד על הסטיות של הלותרניות. הלותרניות, לעומת הזרמים האחרים, סתתה לגנוסטיקה קיצונית שימצא את השטן באלוהות, באלוהות נוכחת בעולם הנגלה. כלומר שמי שבאמת מנהל את העולם זהו השטן. עקרונותיו של לותר וקביעתו שהשטן הוא נסיך העולם הנגלה קיבלו את לבושם הסופי בדרמה של פאוסט של גטה. בדרמה הזו הנורמות של השטן, מפיסטו,
דעשו הנורמות של העולם הנגלה. כל מה שהיהדות אסרה, הותר בעולמו של מפיסטו. כלומר, פאוסט זוהי דמות שהיא מרשה לעצמה כל דבר, היא מתירה את כל האיסורים. ומפיסטו זהו השטן. לפי הנורמות החדשות של מפיסטו, היה צריך להקריב לו קורבנות אדם, תמורת שירותיו, תמורת הבטחותיו בברית עם פאוסט, לשלטון וכוח בלתי מוגבלים. מחדות הריכוז נעשו במות להקרבת יהודים למען יתרצה מפיסטו ויקיים את הברית ויעניק לגרמניה שלטון עולמי. עכשיו, כשאתה קורא את הדברים האלה, אתה די נדהם, אבל באמת, תסלחו לי, אבל אני בסופו של דבר, כשאני מנסה לחפש ולהבין את תולדות השואה, בסופו של דבר אני חוזר לספרים של רבקה שכטר, כי הם בעצם מבארים את שורשיהם התרבותיים של הרייך השלישי, את שורשיו התרבותיים של הרייך השלישי שהביאו אותו לעשות כדבר הזה. ותראו מה שאדולף היטלר עצמו אומר בשיחותיו עם הרמן ראושנינג. זה כתוב מיד אחר כך, אחרי הפסקה. אדולף היטלר אומר כך, אומנם כן, זה נאמר ב-41, אומנם כן, ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו, אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנאלחים והמשפילים של חזיון שווא שנקרא מצפון ומוסר, כי שני מומים הטילה היהדות בבני האדם, בגוף על ידי המילה ובנפש על ידי המצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על שלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים. כל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. פשוט הדברים כל כך כל כך מתחברים עם דבריה של רבקה שכטר. בא ישראל אלדד שכותב מאמר מאוד מאוד יפה שהתפרסם בהגיונות ישראל, והוא גם, סליחה, הוא כתב בספרו הגיונות מקרא תמצית של המאמר שלו, וכך הוא אומר, תראו איך הוא מנתח את הרוח האירופית ולמה היא הגיעה לתהומות הללו, למחוזות הללו. 2000 שנה, כי זה המאמר כעוסק ב... אכן כך הוליד קאונט את אייכמן. אתם יודעים, תוך כדי משפט אייכמן דיברו על אמנואל קאונט. עכשיו, אמנואל קאונט זוהה על ידי היידריך היינה כמפלצת, כאדם מאוד מאוד מסוכן. הוא אומר, הוא חי חיי רווק מסודרים, מכנים, כמעט מופשטים, זה היינה. הוא השווה אותו לשעון הדייקני של הקתדרלה, שלפי הליכותיו יודעים בני עירו מהי השעה. אך ניגוד מוזר בין חייו החיצוניים ובין מחשבתו ההרסנית המקרקעת עולמות. אכן, אילו חשו אזרחי קניגסברג את כל כובד ערכה של מחשבה זו, היה אוחזם סער מפני אותו האיש, פחד גדול יותר מתליין שאינו מוציא להורג אלא בני אדם. אבל האנשים הטובים לא ראו בו בלתי עם פרופסור לפילוסופיה. הוא אומר, היינה, שהוא בעצם, הוא באמת הרג את האלוהים. הוא ביטל את הסמכות האלוהית על המוסר, והוא טען שהמוסר הוא אוטונומי ולא הטרונומי. זה בעצם הדבר הדרמטי שקרה בעקבותיו של קאונט. ובאמת הרמן כהן
פרופסור הרמן כהן במאה ה-19, הוא היה פרופסור בברלין, באוניברסיטת ברלין, והוא טען בספרו דת התבונה שכל היהדות היא מבוססת על ההגיגים של קורט, עד כדי כך שאמרו שקורט אצל הרמן כהן, התנ"ך זה קורט. אם אתם הופכים את המילה תנ"ך, זה קורט. זה יוצא קורט. אז אם כן, עד כדי כך שהיה איזה תלמיד אחד, יש אומרים שזה יעקב גורדין, הוא ממייסדי האסכולה הפריזאית לחוכמת ישראל, אמר לו פרופסור הרמן כהן, אז איפה אלוקי אברהם, יצחק ויעקב שגואל את עם ישראל? אומרים שהרמן כהן, שהוא היה נאו-קאנטיאני, פרץ בבכי כששמע את השאלה הכל כך נוקבת הזו, ובאמת יש אומרים שהוא חזר בתשובה. לצערנו הרב, הוא היה בעד הציונות, אבל פרופסור הרמן כהן היה מאוד מאוד דומה לאנשים כמו הרש"ר הירש, שגם הוא היה מושפע מן הדרך ארץ הקנטיאנית. בכל אופן, יהדות גרמניה עוברת טלטלה לא קטנה, לא פשוטה, ולמעשה זה נושא בפני עצמו שקשור לפילוסופיה הגרמנית, תראו, והאירופית. תראו איך אלדד מסכם כל כך יפה את הטלטלה של אירופה, של תרבות המערב. 2000 שנה. אם יש לכם את הטקסט, אז הוא נמצא לקראת הסוף. 827. סליחה? 827. אוקיי. אז תודה. 2000 שנה מאפלטון ענק חוכמת יוון עד דקארט, אבי הפילוסופיה המערבית החדשה. 2000 שנה חיפש האדם האירופי את השורשים לעץ הדעת שלו, להיאחז בהם ענפי המחשבה, המרחפת על פני תאומות, התחושה המעורפלת, המערפלת, המתפתלת בין ארץ ושמיים, בין חומר ורוח, שכל ואמונה, נלפתת אל הפיזיקה האריסטוטלית, נפתלת עם הבטא הפיזיקה הנוצרית. תוהה ובוהה, עד שבא דקארט ונעץ קנה בתוהו ובוהו, זה למצוא מעמד לרגליה של החברה האנושית. אני חושב, משמע אני קיים. האני האנושי בסיסה של המציאות. המחשבה האנושית, ההגה לשרירות ודמיון. אני האנושי החושב קנה עמידה לכל אמת. משפט קרטזיאני זה הפך להיות דיבר ראשון ללוחות ההגות האירופית, למדע ולאינדיבידואליזם. אני האדם החושב, המוציא אותך מארץ השעמוד לחושים ובשמי האמונה הטרנסצנדנטית. אני חושב, זה תולדות האדם המערבי החדש. ויולד האני את אנוש האינדיבידואליסטי, ויולד אנוש האינדיבידואליסטי את הצו הקטגורי של קארט, כאנך מוסר, והצו הקטגורי הוליד את פיכטה ואת המצווה האנושי המוחלט ואת היטלר, ויולד החושב את המדע הטהור, והמדע הטהור את הגל, והגל הוליד את המטריאליזם ההיסטורי ואת סטלין. ותשוב הארץ אל דור מגדל בבל, הללו מגרדים שחקים באבן לבדה לבדה, הללו שורפים שריפה באבן חומה חומה, הללו מלעיטים בכוח מן האדום האדום הזה, להרבות ידיים עובדות בעיר בבל, וישתה האני החושב מפרי גפן המדע אשר נטע, וישקר, וישכב עם בנותיו, ויולד את דרווין ואת פרויד, מהם נפלגה הארץ, ותשוב אל דור המבול, ומדור המבול הלוך ונסוע האחורנית אל תוהו ואל בוהו ואל חושך. אלה תולדות האני, החושב כסמכות עליונה לקיום וליקום. שוב בחכה העולם השרוי בחושך
ואמרת אלוקים יהי אור. שוב מחכה אברהם על חורבות בבל ועל פי הכבשן לצו אלוקים לך לך. שוב מחכים בני ישראל בישימון תרבויות מזרח ומערב לדיבר אלוקים אנוכי השם אלוקיך. זה האנוכי, הוא האנך. ונקודה סיניית זו ממנה ישאב האדם את ההכרה, בה תאחז תוחז מחשבתו המופשטת, והיא לא קו ומשקולת לאורך חייו, לאורך חייו. הן עשרת הדיברות ההם שבחזקת אנוכי. אנוכי, הרי זה הסובייקט העליון, זה אחד אשר רשאי לומר אנוכי, שכן הוא האחד שאינו תלוי בדבר, וכל הדברים תלויים בו. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. זאת תורת ההכרה של האמונה, ושל ההיסטוריה, ושל השקפת העולם הישראלית. זה האנך לבניין בית ישראל, ליושר, למשקל ולקיום. אם יעקב האב מעפיל בחלומו, בסולם לקשור שמיים וארץ, אלוקי יעקב מוריד אנך זה משמיים. אנך האנוכי המגיע אלינו בכוח יציאת מצרים. אני חושב שהתפיסה הזאת של האנוכי מול עדי, העדי, התרבות האירופית, המקור הסמכות הוא לא העדי אלא האנוכי, שם נמצאת בעצם כל הטרגדיה מצד מבחינת התרבות האירופית וכל הדרמה מנקודת התרבות העברית. אתם יודעים שבניתו היה מבחין בין דרמה לטרגדיה. טרגדיה אין לה פתרון ודרמה יש לה פתרון, ולכן הוא היה טוען שהתנ"ך הוא דרמה שיש לה פתרון. ואני רוצה ברשותכם לסיים את הסיור בפואמה היותר מרגשת של אורי צבי גרינברג. אני מקווה מאוד שאצליח להתאפק ולא לבכות, כי אני תמיד תמיד מתרגש מאוד מן הדבר הזה. אגב, הפואמה הזו היא מבוססת על הקדיש שכתב אורי צבי, שכתב רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, ואתם יכולים לראות ביוטיוב את פול רובסון, תודה רבה. את פול רובסון, כדאי לכם לשמוע את פול רובסון ביוטיוב. אני כתבתי את השם בהזדמנות קרובה, תשמעו אותו קורא את הקדיש שרבי לוי יצחק מברדיצ'ב באנגלית. זה גוי, פול רובסון, אישיות מרגשת ביותר. בקץ הדרכים עומד רבי לוי יצחק מברדיצ'ב ודורש תשובת רב. עכשיו, מה השעה עכשיו? 8:32. אה, יופי. עכשיו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב אומר, ריבונו של עולם, אני עומד באמצע עולם כולו גוי, שתחתיו יהודים רקבים, יהודי החמים של הקיץ הטוב, וקר לי בשמש כגוף בלי כסות בשדה שלג. לא, לא, ריבונו של עולם, הנני ממאן, שכן הלאה ילך מהלך זמן המגורים ואדם בעמי. בכדי תחשוב כרגיל, כשם שבאו עכשיו יהודי גלויות באש ובמים, ועלו וירדו בסולם האימה לברומיה תאומיה, ולא הבירו דתם מסיני הבוערת בוערת, ולא עלה בהשדם השמיימה גידוף מפיהם, ולא בדם מבשרם הקיאוך, ולא שאלו כצבא בצרה אי המצבי. כלל וכלל את זה אות וסימן, שכן הלאה יהיו הם נאמנים לדתך
בסיני הבוערת בוערת, מתפללים שחרית וערבית, ודבקים כעדפים לאילן הבוער, עדי מפל אפרם, אלא, או שידעו, אמנם אתה אל ואביהם בצרה, אתה עד מצביעם, ובידך התוכנית והם חיילות, וזה דמם הנשפח, יש לו חוק ותכלית, בכל דם, ככל דם בר שילם, שאינו כדג דם, כדם דג, ובהמה ודם חיית בר, שכל המשך קיומם ברון כוסף אדיר של תפילות, הולך בקו האימים, אמנם של מסות הדורות, אל מחוז חפץ מלכות, שהובטח מגבולות בין היאור והנהר הגדול, ללחמם ויינם וגאונם. אני רק רוצה טיפה להסביר, אורי צבי גרינברג כמובן הוא בן זמננו, הוא נפטר ב-1980, והוא שם בפיו של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הסנגוריו של ישראל הגדול בין המאה ה-19, את הדברים הללו. ופה הוא מחבר בין שואה לתקומה, וזה ספר שנקרא רחובות הנהר, שבו כדאי מאוד לקרוא את הספר הזה. אני חושב בכלל את כל השירה של אורי צבי גרינברג היא כל כך כל כך חשובה. ואז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה רגיל שאנחנו הולכים אחריך בדם, באש ובמים, אבל השואה, הסודות שפוקדים את העם יגרמו שהיהודים יפסיקו ללכת אחריך. ותראו איך הוא הולך כאברהם העברי שמדבר אל השם ושואל, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? יש פה אדם שתובע את משפט הקדוש ברוך הוא. ודאי כדאי בשביל כך כל מהלך דמם ודמעם ובגורם. ואם לא, לא נבוא עוד באש ובמים. לא, לא. אנחנו את דרכנו נבחר. ככל עם הבוחר לא דרכו ב-70 העמים. לא הגענו לקץ הימים, אך הגענו בדם לקץ הדרכים. אתה רגיל לראותו שופך שיח בדמע, בטיף דם. לא, סליחה. איננו רוצים... תודה רבה. איננו רוצים גלויות שהן בערות נף מודלקות, ואנו בהם לפידים בלילי הגויים. איננו רוצים עוד חזון, איננו רוצים עוד חזון לגאולה, צמא דם לבלי קץ. איננו רוצים להיכנס השמיימה דרך שערי האש, ולא דרך גלי נהרות בגויים. איננו רוצים לשכב לרקב בכל זדות העולם, שגם מצבתנו בגורל גביעותינו לבסוף. איננו רוצים להיות אפר שדות. איננו רוצים להיות עם כמימי אמצע ים. אנחנו רוצים את חיינו לראות עם חופים וסיפים, לדעת גבולנו היטב ואת כל ההיקף של הכוח. כך וכך מידות ארץ, כך וכך מידות שחק, לא יותר, לא יותר, כי הופחדנו מאוד מכוח הרבה מאוד שחק עירום שעל ראש עובד ים. אנו רוצים נצח בגוף, נצח בארץ, נצח בהוד כתר, ולא נצח בנדוד, נצח ברוח, נצח ביגוד גלויות, נצח הראש בעננים, נצח הלב על גלים. בזמן ועליך לבחור להיות אב אלוקים, כאשר נחשפנו מאז, המברך את עמו על עתו וזדנו, על חרבו ושירו, בין יהר, בין יאור ונהר, ונכון יהי בית המקדש על ההר, חוסננו ופארנו לך, נהיה יהודים מטלית ותפילין, בתורה ודעת ועמל, שדמם דם מלכות מרשילם ומגן, יהודים שכתר דוד בארצם וחרבו המבורכת מונחת מן הדן על דייק, תפילה ונבואה, ברכת שדיים ושדה, תנובה וגבורות, עם גדול, כבוד שכנות בגויים, רצוי לבריתות, על סחרו ופריו לעיתות של שלום, ואיש על דגלו ביום קרב. או שאתה מכריז ומודיע, אתם פטורי הר סיני,
ואיתכם. הצדקה ולי תוגת פנים, הייתם נאמנים עד כלות נפש ודם כל גבייה. טובים מכם לאלוקים, לא יהיו לאלוקים עוד. מנעו עיניכם מלדלג על פסגות ובהלוך בשמיים. לכו בגיא ופשטו במישור הטוב, וראו מה נאה אילן זה ומה נוצץ נהר זה. ועל כלי מיתריכם אנעימו ניגון ההווה. אל תצוו לבניכם עוד להיות נודדי גלויות. לימדו באומות העולם את הטוב והרע, ועשו כאשר טוב לבשרכם. ולי לוי יצחק מברדיצ'ב, ודאי יהיה כה עצוב עד אין דומה לעוצמי, שלא יהיו עוד שבתות ומועדים, תפילות שחרית וערבית, שלא יהיו יהודים בטלית ותפילין בעולם כולו גוי, שיחדל זמר יהודי בעולם, שלא ייטול יהודי את שתי ידיו הקדושות בימי הבאר הצודנים וישב לברך על הלחם, שיד כזו לא תאסוף פירורים ממפה ותביאם אל עדן החלון למען ציפורך אלוקים, שעל פירות אילן ושדה לא יברכו עוד ברכה זקנים ונערים ונשים ואף טף על אליי, שלא יישמע עוד ניגון כניגון היוצא מחזהו של פשוט בעם בשבת, כאילו עוגב בחובו או כידורו של דוד וחליליו, שלא יהיו עוד תינוקות בית רבן בטביונים בגופם ובזה צפצופים כציפורים, צפצופם כציפורים, שבכדי ניגרדם הדורות, ריבונו של עולם, שהוא צף לטמיון ואף לא לים הגדול, שיהיו מימיו כנמדומים תמיד, וכן ארון וכן הכוסף לך, וכן האמון העתיק שלא יכלו לו אויבים עד עכשיו, ועכשיו על אליי אני בא ומראהו לך על עוברי פתאום הוא, בדמותו של גוף אברהם אבינו בקץ הדרכים, לכאן או לכאן. ריבונו של עולם, אתה לא רגיל שיהודי קם ותובע, אתה רגיל לשבחיו, לסלסול ניגודיו, אתה רגיל לראותו שופך שיח בדמע, בתבדם, בלב קרוע ומורתח, בפיק ברכיים, ביום צום. אבל עכשיו לא יסור הגלגל, ריבוני, לא אתן, לא, לא, לכאן או לכאן. אני לוי יצחק מברדיצ'ב, דורש תשובת רב, ענה אל עד זה הכל, עוד הלאה והלאה כשטוף ים לבלי חוק, תחת הרבה מאוד שחק עירום, לא, לא. ואם חס והחלילה, אתה תאמר כן, כשטוף ים בלי תכלית לבלי חוק, וכמו כדור המתגלגל באשר הוא מתגלגל, אני אומר לך לא. אם חס וחלילה, דברך הוא כזה, אני אקרא קריאה בתלית וזאת תהי קריאה בפרוכת, העם יפד עורף ית אל אשר ית עם כעליו, הם יותירו אחריהם שברי ביטחונם בך, נוד תוגתם וסבלם, הרבה גוללים במרחק, בצוות באזוב בחוקות השכול, ובקעות עולם מלאה גלי אותיות כעיניים, ואני אלך עם העם, שמאנת להיות עם קהליו בטובעם תביעה ביבשת, כמו ספינות דודותיהם שטבעו בים הגדול. אני אלך עם עם זה, ואשר יעש לטובת בשריו אברכנו בעולם, על דעת הדווי, ריבוני, מחמת דווי. ובחצות הלילה אצא בעולם, יהודי יחידי מכואב, והביט בשמיים בכוכביהם, כשהביט אבינו הראשון, ואקרא קריאת שמע כקריאה בלב בלחישה, ואפול על פניי אל אדמת עולם כולו גוי, שעליה הלכו יהודים לאלוקים, ואפק, אפק, כמה שיכול לבכות לב. הטובה בכך, אלוקי אבי ואימי עד אברהם, התקצר יד אל בה באש דת על ים סוף, והדענו גם הפעם אל מול פני הים. דבר אל בני ישראל וידעו, אני
לוי יצחק מברדיצ'ב. דורש תשובת רב. תודה רבה. אני זכיתי להיות לפני שנה או שנתיים, תדייק אותי, על קברו של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, וקראנו את הפואמה היפה הכל כך מרגשת הזו, ובאמת היא אומרת את הכל. היא אומרת, תודה רבה, היא אומרת את הכל, היא מתייחסת לתאומות השואה ולתקוות הגדולות של התקומה, וברוך השם, אשרנו שאנחנו בארץ ואנחנו מעיינים בשורשים ובמעיינות הכוחות ותעצומות הנפש של העם הזה, ובעזרת השם אנחנו נשמע רק בשורות טובות, ותודה רבה על ההקשבה, וכל טוב.